טוב, סבבה. אז עשיתם לפני כן תרגולים בזום, עבדתם עם זום? כן. לא. לא? יופי. לא, אני שואל כי השנה וחצי הראשונות שלי היו רק בזום, ועכשיו זה, כאילו אף אחד לא משתמש בזה, אז סבבה, יופי, נהדר. אז אנחנו נעשה את זה בזום. האמת שבזום יש משהו מאוד נוח, אנחנו בסביבה שלנו בבית. אני אגב באופן אישי, אתם יכולים מבחינתי לסגור מצלמות, תעשו מה שאתם רוצים, תאכלו, תשתו, לי לא מפריע. אם אתם מצלמות סגורות, אני רק צריך לפחות בן אדם אחד שאני מנהל איתו את השיח, וכל היתר, אם נוח לכם להאזין לזה באוזניות תוך כדי עבודה, הליכה, פעילות ספורטיבית, מטלות של הבית, שתדעו שזה בסדר גמור, אין לי עם זה שום בעיה. נהפוך הוא, אם זה עוזר לכם להתרכז, במיוחד בשעות האלה של סוף היום, אז על הכיפאק. יפה. לגבי השעות שלנו, כרגע אלה יהיו השעות שלנו. אם יכול להיות אופציה, אולי, שזה בהיענות שלכם, בזמינות שלי, אני כרגע רק מעלה את זה כאופציה, זה שאתם מסיימים את הלימודים ביום או ראשון או חמישי, ואז אנחנו נשארים להיפגש במכללה, שעתיים פרונטלי, אוקיי? את היתרונות ואת החסרונות כמובן יש לזה, אז קחו את זה בחשבון, אני רק מעלה את זה כאופציה פה בהקלטה, אז שתדעו. יפה. דבר נוסף לגבי זה שזה משולב לכם עם ביומכניקה וקיניזיולוגיה, אז ביומכניקה זה קורס סופר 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 חשוב. השפה שלנו היא שפה ביומכנית, אנחנו מדברים בשפת ביומכניקה בקליניקה ובעולם הטיפול. אבל אני פחות חד על איך להעביר את החומר בניגוד לקיניזיולוגיה ואנטומיה, אז אנחנו נצטרך לראות איך אנחנו נעשה את זה. כרגע בשלב הזה אנחנו נתמקד רק בקיניזיולוגיה, עיוני או מעשי, שוב במידה ונרצה להיפגש. וביומכניקה אנחנו נבין במהלך הדרך אם אנחנו משלבים את זה, כן או לא. זהו, יש לכם שאלות שאנחנו מתחילים? סבבה. אז בואו נתחיל. נעלה לנו את המצגת. אחלה. רואים מצגת, נכון? מצגת עוברת? כן. יאללה, נהדר. טוב, אז קיניזיולוגיה. כמה מצגות הראשונות, הן יכולות להיות קצת מעיפות, כי אנחנו הולכים לדבר על הרבה מושגים באוויר. אנחנו נצלח את זה, זה קצת משעמם יכול להיות לחלקכם, אבל אנחנו ננשך שפתיים ונצלח את זה, ואז אנחנו הולכים לצלול לתוך הקיניזיולוגיה של המפרקים, אוקיי? של התורה של התנועה, של מה קורה לנו בתוך המפרק, כשאנחנו מייצרים איזושהי תנועה גדולה. כדי להבין מה קורה בתוך המפרק, אנחנו חייבים לשלוט בבסיס, כי מעתה ואילך אנחנו הולכים לדבר בשפה הזאת. אני יוצא מנקודת הנחה שאתם פלוס מינוס סבבה באנטומיה, אני לא צריך תזכרו עכשיו הכל בעל פה, אבל כן את העקרונות ואת הרעיון את השרירים בגדול, אתם על זה, ושאנחנו נתחיל לדבר את השפה הזאת. אז יאללה, בוא נצלול, ואני כל הזמן אנסה לתת לנו דגימות של קליניקה, לנסות לקשר את החומר העיוני לשטח, לחלק המעשי, כדי להוסיף יותר עניין. ובכל שלב, בכל שלב, אני מזמין אתכם לעצור אותי ולשאול שאלות. בסדר? התגבור הזה הוא בשבילכם. אני לא מתיימר ללמד את החומר, אני בסך הכל עובר עליו יחד איתכם. ועונה לכם על שאלות. אז אם יש לכם שאלות של סקרנות שקשורות, שמנסות לקשר את החומר לשטח, לקליניקה, זה המקום, בסדר? טוב, אחלה. אז יאללה, בואו נתחיל. אז כשאנחנו מדברים על קיניזיולוגיה, אוקיי? אנחנו מדברים על תורשת התנועה. מה זה ברעיון, מה זה תנועה? אוקיי? לא בקונספט הפילוסופי, מה שהרבה מדברים עליו עכשיו, אלא בפרקטיקה של הגוף, ברמה המכנית, אוקיי? מה קורה לנו בגוף כשאנחנו זזים. אז כמו כל דבר, אנחנו צריכים להבין רגע את הבסיס שלנו של תנועה, אוקיי? אז מבחינה של מסגרת, אנחנו מזיזים את העצמות, אוקיי? לפעמים אנחנו מדברים על השרירים כשרירים, אבל השרירים הם אלה
מייצרים לנו את הכוח המניע, אבל אנחנו מזיזים עצמות, בסדר? ויש לנו את מה שמספק לנו, בעצם מריץ לנו את כל האנרגיה, שזה המערכת הקרדיו-וסקולרית, הלב, כלי דם והריאות שלנו, אוקיי? וכמובן את האנרגיה, מה שאנחנו, דרך המזון שלנו, ומערכת העצבים. עכשיו שימו לב על כל נושא בנפרד אנחנו יכולים להשפיע כספורטרפיסטים וכמאמנים. וכל נושא בנפרד יכול להתבטאות באיזושהי בעיה אורתופדית, נוירולוגית או איזושהי מחלה כרונית. אנשים יכולים לבוא לנו עם בעיה ספציפית של הקרדיו-וסקולרית, נכון? לחץ דם גבוה, COPD, איזשהם הידרדרות של מערכת הנשימה, והתרגום שלנו לבעיה יהיה דרך הדבר הזה, נכון? והזה, אולי דברים שקשורים עם איזשהו אימון נוירולוגי, נכון? אז מה שאני מקיף בעיגול יכול להיות הבעיה, והפתרון לבעיה יהיה איזה שהם דברים אחרים. אז שימו לב שכל דבר פה הוא עולם בפני עצמו. בסדר? יאללה, נקסט. אוקיי, עכשיו, כשאנחנו מדברים בעצם על תנועה, אנחנו צריכים להבין איזה כוחות פועלים עלינו. וזה אינטואיטיבי לכולנו שכוח הכבידה הוא הכוח העיקרי שפועל עלינו. ולאט לאט אנחנו נבין איך אנחנו יכולים לעשות מניפולציות על כוח הכבידה, נבין את הבסיס תמיכה, נבין איך אנחנו יכולים לנטרל את כוח הכבידה. לפעמים כוח הכבידה בשביל חלק מהאנשים הוא איזושהי מטלה בפני עצמה, אנשים שלא מסוגלים לשאת את הגוף שלהם, כי הם לא מסוגלים לשאת את הגוף שלהם כנגד כוח הכבידה, ואנחנו צריכים להבין איך כוח הכבידה פועל על הגוף, ואיך אנחנו יכולים במידה מסוימת לנטרל את כוח הכבידה, שזה כוח שסובב אותנו כל הזמן, תמיד, כמעט בכל טיפול, כמעט בכל אימון, אוקיי? והוא כל הזמן סביבנו. מעבר לכוח הכבידה, יש לנו כוחות חיצוניים שפועלים עלינו. אז כל כוח חיצוני ברמה אינטואיטיבית, אוקיי? כבלים, משקולות, שלוקחים אותנו לכיוונים שונים, סליחה, לא משקולות, גומיות, אוקיי? למה לא משקולות? כי משקולות זה במידה מסוימת נגזרת של כוח הכבידה, אוקיי? משקו... לאט לאט אני אתאמן עם הכתב שלי באנוטייט. משקולות זה איזושהי נגזרת של כוח הכבידה, כי כשאנחנו מחזיקים משקולת אנחנו מעצימים כוח שגם ככה פועל עלינו, אוקיי? אבל כוח חיצוני קלאסי, נגיד איזשהו כבל בחדר כושר, גומיה, שהכוח יכול ממש לקחת אותנו לכיוון אחר. כבל שלוקח אותנו למעלה, נכון? זה הפוך לכוח הכבידה, אוקיי? וכוחות חיצוניים, לא תמיד לחשוב ברמה, כאילו איך הכוחות במרכאות באים לרעתנו, כמו כבל וגומיה. נגיד שאנחנו חושבים על הידרותרפיה, אז יש לנו כוחות ציפה, נכון? שהם כוחות עילוי שמרימים אותנו למעלה, ובמקרה הזה כוח העילוי, כוח הציפה, שהוא כוח חיצוני, הוא במידה רבה מנטרל את כוח הכבידה, ואנחנו יכולים לשחק איתם, בסדר? זה ככה מילה על כוחות. בסדר, שוב, יש לכם שאלות, אני ברצף בלתי פוסק, אתם פשוט עוצרים אותי, בסדר? אסף, נראה לי שדווקא על השקופיות האלה זה, כאילו אפשר, כאילו חבל להתעכב עליהן, זה ממש, אין בעיה. כאילו מה סבבה, דעתכם? אני סוגר על זה קו, אבל אני לא הולך לדבר עוד מעט זה יהיה ריצה מהירה, בסדר? אחלה. מושגים בסיסיים בסדר, מישור כיוונים, אין בעיה תומר, אז אני רץ על זה. תכלס בינינו זה פחות אנחנו מדברים על, כאילו אנחנו פחות משתמשים במושגים של קינמטיק וקינמטיקה, אבל בגדול יש לנו הפרדה של תנועה, נקרא לזה ספציפית, ותנועה הוליסטית, אבל עזבו אתכם, זה נראה לי פחות העיקר, באמת בואו נתקדם. יש לנו, בגדול, אנחנו מחלקים פה את זה לשתי תנועות, ליניארית ואנגולרית. עכשיו, שימו לב שברמת הפונקציה, בסדר? ברמת הפעולה שלנו, כשאנחנו עושים איזושהי פונקציה, או איזושהי פעולה יומיומית, שרוב הפעולות שלנו הן פעולות פונקציונליות, נכון? פשוט לחיות זה להיות פונקציונלי. אז התנועה שלנו היא תנועה משולבת, אז יכולה להיות לנו תנועה ליניארית באחד המפרקים. אבל כסך כל התנועה, בסדר? כסך כל התנועה שלנו, אנחנו עושים איזושהי
תנועה שהיא גם בסוף היא תהיה אנגולרית, בסדר? אז לא לחפש את זה ליניארי אנגולרי, במהות כפונקציה, לרוב זה איזושהי תנועה שמכילה בתוכה הרבה תנועות, אז זה איזשהו משהו ליניארי. בסדר? אז זה באמת בידוד של תנועה, אבל כמעט תמיד התרגול הזה ותנועה מבודדת היא לא תנועה פונקציונלית, לכן היא לא משקפת את החיים היומיומיים. זה נכון שיש פה הרבה פעמים איזושהי תנועה ליניארית, בסדר? אבל זה הבדל חשוב. אוקיי, סבבה. אז שיווי משקל הוא שיח מהותי ושהוא אף פעם לא עוזב אותנו ושאנחנו רק מפתחים אותו כל הזמן. בגדול, שיווי משקל, בסדר? בואו נהפוך את זה פשוט למלל. יש לנו מרכז כובד ויש לנו יש לנו בסיס תמיכה. יש לנו את מרכז הכובד איפשהו בגוף, בסדר? בבן אדם זה יהיה איפשהו באזור הזה, S2, ואם מרכז הכובד נופל איפשהו בתוך בסיס התמיכה, אז אנחנו בגדול בשיווי משקל, בסדר? עכשיו, את הרעיון הזה אנחנו משחקים איתו כל הזמן, אנחנו כל הזמן משנים אותו, חשוב להבין את הבסיס שלו, כמו שאמרתי בהתחלה, בהתחלה היא קצת סיזיפית, אבל אני חייב לעשות את ההתחלה הזאת, כי משבוע לשבוע זה נהיה יותר מורכב ויותר מורכב, אז אני רק חייב לוודא שיש לנו איזה אישור קו, בסדר? אוקיי. אחלה. אז מרכז הכובד. מרכז הכובד זה סכימה של, יש לנו גוף, לגוף יש מסה, והמסה היא איפשהו מחולקת בגוף. זו דוגמה לא קלאסית ולא מייצגת, כי הצורות האלה הן מאוד מאוד סימטריות. שוב, לרוב, בחיים האמיתיים, הדברים הם לא סימטריים. מרכז הכובד יהיה איפה מרב הכובד של האובייקט. עכשיו, כרגע להבין את זה כרעיון, בסדר? להבין את זה כרעיון. זה רעיון שאנחנו משתמשים ועושים דרכו מניפולציות ככלי טיפולי, אוקיי? וככלי אימוני. אז אותו רעיון בגוף האדם אמרנו S2 בעמידה זקופה נופל לנו בבסיס התמיכה, מרכז הכובד הוא נופל לנו עם קו הכובד שלו בבסיס התמיכה, אנחנו שומרים על שיווי משקל, בסדר? אחלה. אתם איתי? זה בסדר? אני יודע, אנחנו חייבים לעבור את זה. עוד מצגת כן, שניים, כן, זה נהיה יותר מעניין. אנחנו איתך. אוקיי, לזכור את זה בעל פה. זה לזכור. בסדר? מרכז הכובד שלנו הוא באזור, הוא קדמית ל-S2. עכשיו, זה שמרכז הכובד שלנו, הוא נמצא קדמית אלינו, זה משהו איזושהי מילה שכנראה כמעט כולנו מפספסים אותה, אבל יש לזה חשיבות עצומה בלהבין את הרעיון של תנועה בגוף האדם. בסדר? עכשיו, פה אני צריך רגע שתהיו איתי, כי פה אני רגע הולך להסביר איזשהו רעיון בגוף האדם, והוא חשוב, אוקיי? זה גוף, זה אגן, אוקיי? זה הירך, בסדר? והנה, ויש לנו פה נגיד יד אחת. ויד שנייה. בואו נצייר את מרכז הכובד. שוב, אני רגע הולך קצת לא הכי מדויק כמובן. אמרנו S2 זה איפשהו בגובה הזה, פלוס מינוס, וזה יהיה קדמית, אוקיי? עכשיו שימו לב, קודם אמרנו שאנחנו מזיזים עצמות. כלומר, כל כוח שפועל עלינו, בין אם זה כוח הכובד, בין אם זה משקולות, בין אם זה גומיות, בין אם זה סתם משהו שאנחנו מרימים מהרצפה, כל דבר, סוף האנרגיה, בסדר? התחלתם לדבר על מנופים עם אלה. מה זה המנופים? בעצם מתעלים את האנרגיה, בסדר? את הכוח, כוח זה אנרגיה. הכוח הזה עובר דרך העצמות. עכשיו, בן אדם עומד, הכוח שכרגע נסמן אותו בחץ סגול, אז המשקל באמצעות כוח הכבידה עובר למטה, נכון? ואז על פי חוק שלישי של ניוטון, הכוח חוזר למעלה. דרך איפה הכוח הזה עובר? הוא עובר דרך העצמות, בסדר? דרך החוליות של עמוד השדרה, דרך חגורת האגן, דרך הפמור, דרך הטיביה, דרך הקלקניוס לרצפה, ואז הכוח עולה בחזרה. יפה. עכשיו, הדבר הזה, אוקיי? הדבר הזה שמרכז הכובד הוא נמצא קדמית
אוקיי? קדמית לעמוד השדרה. תבינו רגע מה זה אומר. המשמעות של זה אומר שכמעט תמיד פועלים עלינו כוחות שמושכים אותנו קדימה, אוקיי? במרכאות אנחנו נמצאים באיזשהו מצב כמעט בלתי פוסק של נפילה קדימה, כי הכוח הוא נמצא קדמית אלינו, אוקיי? אז אנחנו כולנו מכירים את זה, אנחנו קצת נשענים קדימה, ואופס, אנחנו יכולים בקלות לעוף קדימה. עכשיו, כרעיון, רק להבין את זה, יש לזה משמעות קלינית, אנחנו עדיין לא נגזור מזה משמעויות קליניות, זה עוד קצת מוקדם מדי, אבל להבין את הרעיון הזה שהכוח שפועל עלינו בגוף האדם בלי יותר מדי, בלי משתנים, בסדר? בלי תיגב, בלי משקולות, בלי דברים כאלה, הכוח הכללי הוא לוקח אותנו קדימה, הוא נופל קצת קדימה אלינו, בסדר? זה רעיון חשוב שבהמשך, אם אתם מבינים אותו, הוא ישרת אתכם המון. אוקיי, בסדר. אז דוגמאות למבנה גוף שונה ואיפה מרכז הכובד נופל, אני חושב שזה מבינים טוב. זה נראה לי די אינטואיטיבי, להבין איך מרכז הכובד פועל על גופים שונים. זה ברור לכולם, יש מישהו שזה לא ברור לו? אוקיי, אז גם זה מאוד אינטואיטיבי, בן אדם נופל שמאלה, מרכז הכובד יוצא מבסיס התמיכה, קו הכובד מתרחק מבסיס התמיכה, ובעצם ככה אנחנו נופלים. בסדר? אחלה. יפה. ופה אנחנו כבר מתחילים להתעסק עם הרעיון הזה של איך אנחנו עושים מניפולציה על מרכז הכובד. אז זו באמת דוגמה פשוטה. אה, אבל לקחת את הרעיון הזה, וזה רעיון ליבה, אוקיי? על הרעיון הזה אנחנו אחר כך מלבישים את כל הרעיון לא הכל, אבל הרבה מאוד מהרעיונות שלנו של להבין איך אנחנו מתאימים תרגול ותנועות לפתולוגיות, בסדר? בסוף תזכרו, כל מה שאנחנו בסוף עושים, רגע, אנחנו מבינים תנועה, זה לדעת איך אנחנו איך אנחנו לוקחים בעיה, שהיא יכולה להיות בעיה חריפה, אנשים שכואב להם בברכיים, שכואב להם בכתף, והם לא יכולים לעשות את האימון הקונבנציונלי, חדר כושר, פילאטיס, סטודיו וכולי, ובעצם אנחנו הפתרון האחרון שלהם. אז איך אנחנו לוקחים את ההבנה הזאת ומתרגמים את זה אחר כך לאימון, בסדר? אז איך אנחנו יכולים לשחק עם הרעיון הזה של מרכז הכובד, ומרכז הכובד, עוד מעט אנחנו נראה, זה לאו דווקא של כל הגוף, אלא זה יכול להיות פר גפה, זה מה שאנחנו נחליט. אז מרכז הכובד שלנו הוא דבר דינמי, הוא זז איתנו יחד במרחב, הוא כל הזמן משתנה, בסדר? גם אתם עכשיו בישיבה, אם אתם תשבו ותיקחו את שתי הידיים שלכם שמאלה, אתם תזיזו את מרכז הכובד שלכם שמאלה, תיקחו את שתי הידיים שלכם שמאלה ותשענו קצת שמאלה, אתם תיפלו שמאלה, בסדר? יפה. עכשיו, זה היה עד עכשיו בשיח של מקרו. עכשיו אנחנו יורדים קצת מיקרו, בסדר? אנחנו מסתכלים פר גפה. אז לכל גפה יש מרכז כובד משלה, בסדר? שוב, אנחנו יכולים כל הזמן לעשות זום אין, זום אין, זום אין, זה אף פעם לא נגמר. אז כל גפה יש את המרכז כובד שלה, אז אם אני לוקח נגיד, מהמרפק, נעשה צבע אחר, נעשה צבע ירוק, אני לוקח מהמרפק נגיד, עד קצות האצבעות. עכשיו מבחינתי כל זה, אני בהגדרה שלי מגדיר אותו כסגמנט אחד. אני מתעלם כרגע משורש כף יד ומהמפרקים של אצבעות, מבחינתי זה המשך של האמה. כי אני עכשיו הגדרתי את זה, בסדר? אבל אפשר כמובן להגדיר את זה לכאן, או עד איפה שאתם רוצים. כרעיון, אם אני רוצה לדעת איפה מרכז הכובד, אוקיי? אז אני צריך 3 שביעיות. מה זה 3 שביעיות? זה מוזר קצת, לא? בואו נמצא דרך קצת יותר קלה להבין. אני לוקח, רואים שזה בערך 40 עד 45% מאורך הגפה. אז אני לוקח בערך את האמצע, אוקיי? שנגיד זה האמצע, ואני קצת הולך לאחור, בסדר? זה אומר שמרכז הכובד של כל הסגמנט שכרגע אני הגדרתי אותו, הוא יהיה בערך כאן. יפה.
עכשיו, מישהו, יש לו רעיון למה מרכז הכובד יהיה 40-45% ולא ב-50%, ולא כאן, אלא איפה שיש V? בגלל הבטן השרירית אולי, לא? נכון מאוד. ככל שאנחנו יותר פרוקסימליים, ככל שאנחנו יותר קרובים למרכז הגוף, אנחנו יותר עבים, אוקיי? שזה הרעיון של לשמור על שיווי משקל, אוקיי? תחשבו על זה שאנחנו יותר דומים לפירמידה, בסדר? נגיד שהבסיס של הפירמידה, הבסיס של הפירמידה זה יהיה עמוד, עמוד שדרה, אוקיי? תחשבו איזה עבים אנחנו בגב התחתון, באזור התורקלי, אנחנו מאוד מאוד עבים, וככל שאנחנו מתרחקים, אז זה פה, זה יהיה שורש כף יד, בסדר? אז אנחנו מתרחקים ונהיים צרים יותר, וזה שומר לנו על העיקרון הזה של, באמת שומר על היציבות שלנו, שאנחנו מאוד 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 ממורכזים. הפוך, שוב, אז אסף, שאלה? כן, בטח. אני שוב עדיין לא הבנתי, אז למה זה השלוש שביעיות האלה ולא, כאילו, ולא האמצע? אני אחפש פה, אוקיי, תסתכל. אתה רואה את התמונה? עכשיו, כן, בוא ניקח לדוגמה את סגמנט הירך, בסדר? יפה. אוקיי. עכשיו, אתה שואל בעצם, למה זה לא פה בקו הירוק? למה זה לא ב-50? אוקיי? אז אני אומר כן, לך, תסתכל בעיניים שלך, תסתכל על המבנה של גוף האדם, ואתה תראה שככל שאתה פרוקסימלי, כלומר קרוב למפרק הירך, אתה עבה יותר ביחס לחלק הדיסטלי שאתה מסתכל עליו, אוקיי? תסתכל על האזור הזה, אוקיי. תסתכל מה קורה לך באזור הזה, לעומת מה קורה לך באזור הזה. אתה רואה את ההבדל? כן, מסכים. יפה. עכשיו, זה רעיון מאוד מאוד חשוב, זה להבין ככה שאנחנו, ככל שאנחנו יותר ממורכזים במרכז שלנו, בקור, אוקיי? מהקור שלנו, באזור של הטבור, באזור של הליבה, אנחנו יציבים, אנחנו חזקים ככה. זה בא ליתרון שלנו. לכן, לדעת איפה מרכז הכובד, פלוס מינוס, בסדר? אני אומר, אתם לוקחים פלוס מינוס את ה-50%, ואז אתם אומרים, אוקיי, אני מדלג קצת פרוקסימלי. אז יש לנו פה בערך, אוקיי. נשארנו פלוס מינוס עם 45, פה יש לנו 55, או 40-60. זאת אומרת, זה בסדר? בגלל שהחלק הפרוקסימלי הוא טיפה יותר עבה מהחלק הדיסטלי. זו הסיבה נכון. שלוקחים לא ב-50% אלא קצת לפני. אוקיי. נכון, עכשיו תסתכל על עצמך, תרים את היד שלך, תסתכל על האמה שלך מהמרפק, תראה שהאזור של האמה שלך, איפה שיש לך את נכון. שרירים האקסטנסוריים והפלקסוריים, הוא משמעותית יותר עבה מהאזור של הדיסטל רדיו אולנר, אוקיי? כן, נכון. אז אנחנו לא יכולים להיות על ה-50%. יפה, עכשיו, שוב, ברמה הקלינית, אנחנו לא יותר מדי מתעסקים עם זה, בסדר? אבל אנחנו מבינים את הרעיון הזה, בסדר? אנחנו מבינים את הרעיון, אנחנו נושכים שפתיים, במצגות הראשונות, תזכרו. בהמשך, אני מבטיח, זה נהיה מעניין, זה נהיה כיף. חכו, אנחנו נדבר על תנועות תוך מפרקיות של ברך וכתף, זה יהיה כיף. אחלה. אוקיי, אז שמירה על שיווי משקל, בסדר, טחנו את זה כבר מספיק, יש לנו גוף, יש לנו איפשהו את המרכז הכובד שלו. ממרכז הכובד אנחנו שולחים חץ בצורה ישירה למטה, בסדר? ממרכז הכובד, חץ אנכי למטה, זה יהיה קו הכובד, בסדר? החץ הזה, אוקיי? זה יהיה קו הכובד, ובסיס התמיכה זה הבסיס שעליו אנחנו נשענים. בסיס התמיכה הוא כל הזמן משתנה, בסדר? כל הזמן יכולים לשנות אותו בלי הפסקה. אם קו הכובד נופל בבסיס התמיכה, אנחנו נשמור על שיווי משקל, אוקיי? יפה. הרעיון הזה של בסיס תמיכה למישהו זה לא ברור, זה לא מסתדר. צריך שאני ארחיב על זה קצת יותר מהרגיל? סבבה. לא. יפה, אז עכשיו מבינים למה לאנשים מבוגרים קל יותר ללכת עם מקל, הליכון, רולטור וכל הדברים האלה, זה פשוט מאוד מגדיל להם את בסיס התמיכה. זה כמובן גם עוזר להם בדברים נוספים, אבל בראש ובראשונה זה מגדיל להם את בסיס התמיכה.
אנשים מבוגרים, סתם, כבר אנחנו באים קצת לעולם שלי. אנשים מבוגרים לרוב ישתמשו במקל הליכה, הם לא יעמדו ככה כל כך זקוף ויפה. העמוד שדרה שלהם קצת יטה לפנים, אוקיי? קצת יטה לפנים. אתם זוכרים שאמרתי לכם שמרכז הכובד הוא קדמית לגוף? תחשבו שכל חיינו, הכוח שפועל עלינו הוא כל הזמן מושך אותנו קדימה, אוקיי? עכשיו, אנשים, בגדול, בהכללה, בסדר? לא שאני מחדש לכם יותר מדי משהו, אנחנו לא מודעים לזה, ואנשים לרוב לא שומרים יותר מדי על כושר גופני עם השנים, והמשקל כל הזמן נושך אותם קדימה, ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, ואופס, עברו להם 80 שנה, שזה המון. במשך 80 שנה הגוף שלהם כל הזמן נמשך קדימה, ואז הם מצאו את עצמם פה, בסדר? מצאו את עצמם שהגוף שלהם רוכן קדימה. מה הבעיה? הבעיה שקו הכובד שלהם כבר נופל, שימו לב, קו הכובד שלהם, נגיד יישאר פלוס, אולי קצת עלה למעלה, אבל קו הכובד שלהם נופל קדימה לרגליים. זה אומר שהם פשוט ייפלו, אם הם ילכו, כמה צעדים הם ייפלו. אז הם מפתחים תלות במקל הליכה, אוקיי, אז הם ייקחו את המקל הליכה, ובאמצעות המקל הליכה הם מגדילים את בסיס התמיכה שלהם, וככה הם בעצם מונעים מעצמם את הנפילה. זה כרוניקה של תלות במקל הליכה, וכשאני אומר תלות במקל הליכה זה לאו דווקא דבר שלילי, לרוב זה דבר חיובי, אנחנו נרצה שיהיה להם מקלות הליכה, אנחנו רוצים שאנשים ילכו ויעזרו ולא ייפלו. אבל זה להתחיל להבין את הקונספט הזה שמרכז הכובד כל הזמן מושך אותנו קדימה וקדימה וקדימה וקדימה. ברמה, בצורה כרונית יומיומית. יאללה, קול. בסדר. אז קו הכובד, שוב, אנחנו משחקים איתו כל הזמן, נכון? אבל שימו לב, איפה שמרכז הכובד, קו הכובד אנכי לרצפה. מגניב. נראה לי שזה ברור, אינטואיטיבי, שיווי משקל, דיברנו על זה. יש לנו 3 מרכיבים. מרכז הכובד, קו הכובד ובסיס התמיכה. אם שלושתם נפגשים מאותה צלחת, אנחנו בטוב, בסדר? אם משהו מהם מתחיל לצאת, מתחיל להיות מופר, אוקיי? אנחנו מתחילים לאבד את שיווי, אנחנו מתחילים לערער את שיווי המשקל. ואם הם ממש מתרחקים אחד מהשני, אנחנו נאבד את שיווי המשקל. בסדר? עכשיו, סתם שלא תיקחו את זה כאיזשהו כלל מחייב, אתם יכולים להוציא את קו הכובד שלכם מבסיס התמיכה. זה משהו שאפשר לעשות, ואתם עדיין תשמרו על שיווי משקל. אבל במה זה תלוי? אם אנחנו שרירים אולי. בשרירים, בדיוק. אנחנו יכולים לעשות את זה. יפה. עכשיו, זה יכול להיות תרגול נהדר. אז איפה זה נגיד פוגש אותנו? נגיד, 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 סלטה נגיד. מה זה? שעושים סלטה נגיד, לא? לא, כשאתה עושה סלטה, אז זה יותר דומה לדבר הזה. איפה זה היה קודם? הנה פה. אוקיי, כן, נכון. אתה עושה סלטה באיזשהו שלב מרכז הכובד הוא בהחלט יוצא מהבסיס, אין לך פה בסיס תמיכה, אבל מה שקורה בסלטה זה שאתה נמצא באיזושהי תנופה ואתה נמצא באיזשהו כוח אינרציה, אוקיי? ואתה כרגע במידה מסוימת אתה לא שולט באנרגיה שפועלת עליך, אתה פשוט מייצר כוח מאוד מאוד חזק, אתה עולה לאוויר, מייצר איזשהו אלמנט, במקרה הזה סלטה, המרכז כובד שלך, אתה בונה על זה שהוא יצא מבסיס התמיכה, בסדר? אתה בעצם מעיף אותו למעלה ואחורה, והשאיפה היא זה שאתה, אם במקרה הזה זה פליק פלק, אם אתה תנחת על הידיים או שאתה תנחת על הרגליים, אתה תתזמן את זה כך שמרכז הכובד ובסיס התמיכה שלך ייפגשו באותו זמן ברצפה. אם הם לא נפגשים באותו זמן ברצפה, אם הרגליים שלך פוגשות את הרצפה והפלג גוף עליון שלך לא הספיק לבוא אל הרגליים, או אם אתה עושה פליק פלק והידיים שלך פגשו את הרצפה לפני שהפלג גוף תחתון שלך השלים את התנועה והגיע מעל הידיים, אז אתה תיפול. אבל מה שקורה בסלטה זה שאתה נמצא באיזשהו אלמנט תנופתי וזה קצת לא מה שדיברתי עליו, אבל זה רק בסלטה להבין שמרכז הכובד הוא כל הזמן דינמי. בסדר? זה ענה על שאלת הסלטה? כן, כן, סבבה. אין סתם, הכל טוב. פה אנחנו שואלים הכל. רגע, לענייננו, רגע, דוגמה. אוקיי? אנחנו עושים
זה תרגיל שכולנו אוהבים לעשות, ואין פה אחד שלא עושה אותו, וגם לא אחת שלא עושה אותו. בסדר? אנחנו עושים סקווט, אנחנו עושים סקווט אימות. רק שהפעם אנחנו קצת מאתגרים אותנו, ואנחנו לוקחים פלטה של 5 או אפילו 10 קילוגרם, ואנחנו שמים אותה רק בצד אחד. מה שקורה זה שכרגע מרכז הכובד שלנו טס לנו החוצה. אולי, אתם יודעים מה, אם הוא לא נוחת כאן, אוקיי? אז הוא יהיה איפשהו כאן, בסדר? ממש כאן, אוקיי? אבל מה שקורה זה שכרגע הכוח שפועל עלינו, שוב, אני די בטוח שמרכז הכובד אפילו יוצא לנו מבסיס התמיכה, בטח אם בסיס התמיכה שלנו יהיה צר. מה שקורה זה שכרגע כל המשקל הזה פשוט רוצה לקחת אותנו בכל הכוח למטה. אבל מה שקורה זה שהתנועה הגוף רוצה לעשות היא תנועה עם כיוון החץ הירוק, נכון? הטיה צידית. אבל השרירים שלנו מתנגדים, השרירים בעיקר של הזוקפים, מושכים אותנו לצד השני. אנחנו יכולים להוציא את קו הכובד מבסיס התמיכה, בתנאי שיש לנו שרירים שמסוגלים לשאת את זה. אנחנו יכולים להגיע לפוזיציות כאלה, אוקיי? יכולים להגיע לפוזיציות כאלה ועדיין לשמור על שיווי משקל. התנאי זה עבודה ממש אינטנסיבית של שרירים. אתם יכולים לעשות את זה על עצמכם, לשחק עם זה, ומה שיקרה, אתם פשוט תרגישו לאט לאט לא לאט לאט, אתם פשוט תרגישו עבודה אינטנסיבית של השרירים. שמירה על שיווי משקל, בסדר? שמירה על שיווי משקל, בהגדרה זה יהיה חיסכון בעבודה, בסדר? אנחנו חוסכים בעבודה, אנחנו כולנו מכירים את הרעיון הזה שגוף האדם זה גוף חסכוני, כולנו עצלנים, האריה שרודף אחרינו ביער, נכון? אם אנחנו לא ניתן סיבה לגוף להתאמץ, אז הוא לא יתאמץ, נכון? כולנו מכירים את הקונספט הזה, אז שמירה על שיווי משקל זה חיסכון אנרגטי. אנחנו יכולים לפצות על ההפך מחיסכון אנרגטי בעבודה של שרירים, במקרה הזה בשיווי משקל. בסדר? הרעיון עבר. לפעמים אני יכול קצת להתפזר בשיח וברעיונות, אז אם זה יותר מדי לכם, אתם יכולים להחזיר אותי, או שזה סבבה לכם. מה אמרת שזה חיסכון, מה? כשאת כאן, הנה, לין, כשאת נמצאת במצב כזה, אוקיי? כשאת נמצאת במצב כזה, וקו הכובד שלך נופל בבסיס תמיכה, אוקיי? אז את במצב של שיווי משקל, נכון? יפה. כן. את לא משקיעה יותר מדי מאמץ להיות במצב הזה, כי כל האלמנטים מסתנכרנים יחד. יש לך בסיס תמיכה. מרכז הכובד שלך, דרך קו הכובד, נופל בתוך בסיס התמיכה, נכון? את לא מתאמצת כדי להיות במצב הזה, הוא פשוט קורה בצורה טבעית, נכון? כן. עכשיו, אני אומר, מה אם את מוציאה את קו הכובד שלך? כי זה חשוב להבין, אוקיי? זה לא כלל, אנחנו יכולים לעשות את זה. זה משהו שהוא אפשרי. מה אם את תוציאי את קו הכובד שלך? אוקיי, עכשיו, אה, נגיד, אוקיי? נגיד הבן אדם הזה, במקום להתכופף קדימה, ירחן לכאן, אוקיי? ויחזיק מוט עם משקל, אוקיי? יחזיק מוט עם משקל. זה משקולות, כן? הולך פה, צד שני, יש לנו פה עוד עיגול, משקולות. אז, יכול להיות מצב שקו הכובד שלנו ייפול קדימה, ממש קדימה. ואז אנחנו יוצאים משיווי משקל, נכון? אבל, אבל אנחנו עדיין יכולים לשמור אנחנו עדיין לא ניפול. למה? כי יש לנו עבודה של שרירים, אז אנחנו מכניסים את השרירים שלנו לעבודה ממש ממש אינטנסיבית. עכשיו, זה רק כדי להבין את הרעיון, בסדר? להבין את הרעיון שאנחנו יכולים לשחק עם קו הכובד, אנחנו יכולים להוציא אותו קצת מבסיס התמיכה, בתנאי שיש, הסיסטם שלנו, של השרירים, יכולה לתמוך בדבר הזה. אני לא אומר שזה תמיד קורה שאנחנו מעמיסים עלינו משקולות או כבלים או דבר כזה, לרוב זה לא קורה, אבל אנחנו יכולים לעשות את זה, וזה משהו שאנחנו יכולים לעבוד איתו, אבל זה רק היה כדי להמחיש את הרעיון, לא לקחת את זה כאיזשהו כלל ברזל, שתמיד, תמיד, תמיד, מרכז כובד, קו כובד, בסיס תמיכה, חוץ מזה, אנחנו נמצאים על הרצפה. אז יש מעט מאוד כללים בגוף האדם, בסדר? זה לא אחד מהם.
יש לי אה, שאלה רגע. כן. זה לא בעזרת השרירים אתה פשוט יכול לשנות את מרכז הכובד שלך? זה לא שאתה משנה את קו הכובד. כאילו כל עוד הקו יוצא, אתה כבר נופל. ה- אם הקו כאילו הוא גבולי, אז זה העזרה של השרירים, לא? אמ, אז היה לנו על זה דיון מאוד מאוד גדול, אם זה גבולי או שזה יוצא. אמ, את יכולה להוציא, בסדר? לא לא, עד כי כאילו אינסוף. הרעיון, לא, כאילו הרעיון פשוט שהשרירים משנים לך את המרכז כובד. זה אז לא ש... אז אני עכשיו מדבר על זה שאת יכולה, שהמרכז כובד שלך משתנה, שאת יכולה לשחק איתו באמצעות כוח חיצוני שפועל עלייך. בהתחלה דיברנו על כוח חיצוני, כוח הכובד ומשקולות בעיקר, סתם, כי שיהיה לנו קל להבין, בסדר? בואי ניקח לדוגמה את השרירים כמשהו הוא די סטטי. כרעיון, אם את לוקחת את הגוף שלך ואת מאומנת, ברור, השאיפה היא זה שהגוף שלך יהיה סימטרי, שצד ימין יהיה שווה לצד שמאל, ואת תהיי מאוזנת לכל הכיוונים, ומרכז הכובד שלך הוא יהיה יחסית במרכז, כמה שיותר, אוקיי? כמה שיותר וכמה שיותר ממורכז לאזור של הסקרום, של הטבור, כי זה הקור של הגוף. אבל אם את משחקת עם המרכז כובד שלך בכך שאת מוסיף, מוסיפה על עצמך איזשהו אלמנט חיצוני, נגיד מוט, ובצד אחד של המוט את שמה פלטה, והפלטה פשוט לוקחת אותך לצד של המוט, את ממש מסיטה את מרכז הכובד שלך. מבינה אבל שאם את שמה על עצמך מוט עם פלטה זה עכשיו הופך להיות אחד עם הגוף שלך? את זה את מבינה? לא, נוי? זה ברור, את זה הבנתי. פשוט אוקיי. השאלה כאילו מבחינת העיצוב, אני מדברת, כאילו, אם זה לא משנה לך את הקו מהבסיס. כאילו, אם הקו יוצא אתה נופל. איך זה הגיוני ש... אה, זה בסדר, זה בדיוק הקטע, כי בדיוק בשביל זה יש לנו שרירים, והשרירים בעצם מתנגדים לכוח הזה, אוקיי? כן. עכשיו, אני כרגע צריך שתבינו את זה כרעיון, אני צריך גם שתסמכו עליי שהדברים האלה יתבהרו במהלך הדרך יותר ויותר, בטח בשנה ב', שזו שנה שבה כאילו האסימונים מתחילים ליפול והדברים מתחילים להתחבר כי מדברים יותר בקטע יותר מעשי. אבל את יכולה לשחק עם הרעיון הזה. שוב, עבודה של שרירים. אנחנו מאומנים, אם ניפגש אני אראה לך, זה לא איזשהו, אתה יודע, זה לא איזשהו סיינס פיקשן, זה פשוט פקטור של כמה הגוף שלך יכול להתנגד לזה. מה שאני הסברתי קודם, זה שכשאת נמצאת, אוקיי? כשאת עומדת רגיל, והבסיס תמיכה שלך פה בקו הצהוב, וקו הכובד נופל לתוך בסיס התמיכה, זה יהיה מצב של שיווי משקל, אוקיי? זה יהיה מצב, אבל שיווי משקל במובן הזה שאת לא משקיעה הרבה מאמץ בשביל להישאר בשיווי משקל, כי זה קורה מטבעו. הכוח הטבעי שפועל עלייך, כוח הכובד שאין לך עליו שליטה עליו, הוא מושך אותך למטה. ואת עומדת על שתי הרגליים, והסך כל הכוח יחד עם כל המשקל גוף שלך, כרגע רק הגוף, הוא נופל לך בין הרגליים. אז את נמצאת בשיווי משקל כי זה נופל בתוך בסיס התמיכה, אוקיי? אבל אם את מסיטה את בסיס התמיכה שלך, את לוקחת נגיד פארמר ווק, אוקיי? אנחנו יכולים לעשות, מכירים פארמר ווק, נכון? שאנחנו הולכים עם משקל בידיים. את יכולה ביד אחת להחזיק, תשמעי, יש אנשים שמחזיקים פה משקלים אסטרונומיים, 20, 25, 30 קילו, זה המון, זה המון. את ממש מסיטה את מרכז הכובד שלך הצידה, עד כדי שהוא כמעט יוצא לך מבסיס התמיכה, בטח בזמן ההליכה, כשאנחנו הולכים, אז יש לנו מעבר שאנחנו עומדים על רגל אחת, אוקיי? אז שוב, את איתי רגע נוי, אני לא מאבד אותך? כן, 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 ברור. אז שיש לנו פארמר ווק, נכון, שאנחנו הולכים עם משקל, נגיד ביד אחת, ושאנחנו נמצאים בזמן הליכה, יש לנו מעבר שאנחנו על רגל אחת, אבל אנחנו לא נופלים. אנחנו לא נופלים על אף שאנחנו יכולים להחזיק משקלים שהם די גבוהים. שוב, 20 קילו זה המון, אוקיי? למה אנחנו לא נופלים? כי השרירים שלנו בעצם מפצים על זה. הם
מתנגדים לכוח שפועל עלינו. וזהו, בואו נשאיר את זה כאן. יכול להיות שנחזור לרעיון הזה בהמשך, על הרעיון הזה ששרירים מתנגדים לכוח שפועל עלינו, ובעצם הקיבוץ של השרירים מושך בחזרה את כוח הכובד מעצם הקיבוץ שלהם, שזה אחד העקרונות שלנו של המשחק עם הדבר הזה. אבל כרגע, אם הבנתם, נהדר. אם זה משאיר לכם סימני שאלה, זה גם טוב. העיקר שאתם עדיין איתי. בסדר? בואו נמשיך כדי לא לבלבל עוד יותר. טוב. אמ, סבבה. די, דיברנו על זה מספיק, נכון? על גורמים שמשפיעים על שיווי משקל. בסיס תמיכה זה מאוד ברור לנו, נכון? בסיס תמיכה רחב, צר, רגל אחת, שתי רגליים. נכון, תעצרו אותי, אם לא, אני קצת אתקדם הלאה. אוקיי, משחק עם בסיס תמיכה, דיברנו על זה. יפה. רק סתם איזה מילה על הבסיס תמיכה הזה והזה, רק שנייה רק להבין את זה שנייה מבחינה של, סתם שנייה בשפה שלנו. כשאנחנו עומדים בפיסוק, אוקיי? פיסוק רוחב אגן, או יכול להיות קצת יותר רחב, אז אנחנו מאוד יציבים לכאן, אנחנו מאוד יציבים לכאן ולכאן. כלומר, אנחנו מאוד יציבים במישור הפרונטלי, בתנועות לטרליות, נכון? קל לנו יותר לבלום את זה. כשאנחנו משנים את בסיס התמיכה שלנו, נגיד בסיס תמיכה כזה, אז פה אנחנו מאוד לא יציבים, אוקיי? מצד שני, אנחנו מאוד יציבים לכאן ולכאן. עכשיו אנחנו מאוד יציבים במישור הסגיטלי, אוקיי? קדימה ואחורה. אז הכל שאלה של איך אנחנו רוצים לייצר את הבסיס תמיכה שלנו ביחס למטרה שלנו, ביחס לאיך שאנחנו רוצים לעבוד עם זה, בין אם זה תרגיל או בין אם זה איזשהו ענף ספורט, כן? לכן עמידת מוצא נגיד של לוחמים, של כל העולם אגרוף, MMA וכולי, אז יש לנו, זה עמידה ב-45 מעלות, רגל אחת כאן ועוד רגל אחת כאן, ואז סך הכל יציבים גם בקדימה אחורה וגם לצדדים. זה איפשהו החלאה של שני הצדדים האלה. אבל זהו, בואו נתקדם. אוקיי, סבבה. זה בדיוק הרעיון שדיברנו עליו של ההסטה של קו הכובד. קצת רץ, כי זה פשוט קצת חוזר על עצמו. אוקיי, שקופית אחרונה. רק לפני שאני רגע אגיד מילה על השקופית הזאת, עד עכשיו. סבבה? יש לכם שאלות? אתם איתי? בעיניי, כאילו, דווקא המצגת זה מצגת שאפשר לרוץ אליה, ועד עכשיו כאילו אחלה, פשוט נראה לי שיש דברים שאפשר כאילו להתקדם, ויש דברים שאם מישהו ישאל וזה אפשר להתעכב, כאילו אם מישהו חושב אחרת אז תגידו, אבל זה דעתי. אז ככה, תומר, עם תומר, אני מסכים גם. אני יודע שיש, לפעמים יש נטייה לזרז את הדברים, ואני ארגיע אתכם ואני אגיד לכם, תומר, על אף שאתה מזרז אותי, הכל טוב, אבל תסמכו עליי, אני חופר, אני עושה את זה לאט, אני לא עובר מהר על הדברים. יש לנו עוד ים זמן להיות ביחד, ותזכרו שבאיזשהו שלב הקורס נגמר, ויש זמן עד המבחן, ואנחנו ניפגש גם עוד כהשלמות עד המבחן. אנחנו נעבור על כל החומר, וכל החומר שתרצו, חלקו שתרצו, אנחנו גם נעבור עליו פעמיים, אוקיי? אני רק יכול לתת לכם את הפרספקטיבה של כמה שנים בודדות אחרי, זה בסדר, אוקיי? אל תדאגו, 3/4 שעה, 50 דקות בשביל המצגת הזאת, הכל טוב, לא להיבהל מזה שאנחנו חוזרים על אותו חומר, זה רק נועץ את זה יותר חזק. יפה. נראה לי שזה יותר בקטע של חלילה לא לזרז, אלא יותר בקטע של כאילו להיות באותו קצב עם אלה, כי אם כל פעם נחזור לא לדאוג, אבל אנחנו תרגול, אנחנו בחיים לא נדביק את הקטע. כל הרעיון הוא שהיא תהיה שני צעדים, ואני צעד אחד מאחוריה. פיקס. הכל טוב,
פה אני צריך שתסמכו עליי, הסיסטם עובד ברור. שנה אחרי שנה, זה בסדר, עדיף שאנחנו נהיה לג אחד מאחוריה, ניתן לחומר לשקוע, וגם יש חשיבות לזה שהיא מדברת על חומר מתקדם, ואז אנחנו חוזרים אחורה, זה מטמיע את החומר עוד יותר טוב, בסדר? אבל שוב, אני חוזר ואומר, אנחנו ביחד עד המבחן שלכם, אנחנו נעבור על כל החומר, וברובו אנחנו נעבור עליו פעמיים. אוקיי, יפה. עכשיו, מילה על השקופית הזו, אני אגיד את הרעיון שלה, ואז אנחנו נעשה 5 דקות התרעננות ונעבור למצגת הבאה. אז מוביליות, אוקיי? תנועתיות. יש לנו שתי מילים מאוד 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 חשובות, אחת נקראת מוביליות, והשנייה היא סטביליות, סטביליטי. מוביליות, תנועתיות, סטביליטי זה יציבות. בין תנועתיות לבין יציבות יש לנו מערכת יחסים, אוקיי? יש לנו דינמיקה. הגוף שלנו מצד אחד הוא גוף מאוד תנועתי, אוקיי? מצד שני, אנחנו רוצים לשמור על מקסימום יציבות. וכשאני אומר יציבות, זה לא שיווי משקל מה שדיברנו עליו עד עכשיו. אני מדבר רגע על היציבות המפרקית, רצועות, קפסולה וכולי, בסדר? זה גם, כרגע רעיונית, הנושא הזה הולך לחזור עליו עוד הרבה פעמים. אבל בגוף שלנו כל הזמן יש דיאלוג בין מוביליות לסטביליות. רגע, להבין את זה שהרבה פעמים הם באים אחד על חשבון השני. לדוגמה, נגיד, מפרק הכתף הוא מפרק מאוד מאוד מובילי. לראיה, יש לנו תנועות לכל המישורים, לכל הכיוונים, כמעט לא מוגבלים בפוטנציאל התנועה של הכתף. מצד שני, הסטביליות של הכתף היא מאוד מאוד נמוכה, נכון? מפרק הכתף זה המפרק שאנחנו שומעים עליו כפריקות, נכון? מצד שני, אוקיי? נגיד, קח דוגמת מפרק הברך. מפרק לא כל כך מובילי, אין לנו בו הרבה מישורי תנועה, אבל כמה שמענו על פריקות של ברך? לא הרבה, נכון? קרסול, מפרק מאוד מאוד תנועתי. כמה עצמות יש, כמה פוטנציאל תנועתי יש, כמה מוביליות יש בקרסול, נכון? אבל סטביליות, כמה נקעים קרסול שמענו? המון. נכון? אז זה תמיד כזה give and take, זה מערכת יחסים, איפה שיש לנו הרבה מאוד מוביליות, כנראה שיש לנו מעט סטביליות, ואיפה שיש לנו הרבה מאוד סטביליות, יש מעט מוביליות, וברמת המקרו, בסדר, עכשיו דיברנו פר מפרקים, המפרקים שלנו, מפרקים הסינוביאליים, אבל אם אנחנו מדברים על פר קבוצות מפרקים, שזה אנחנו נפגוש במצגת הבאה, אז נגיד יש לנו מפרקים סחוסיים, נגיד נגיד סימפיזיס פיוביס, מה שמחבר לנו את חגורת האגן מקדימה, זה מפרק. זה מפרק סחוסי. מפרק מאוד מאוד סטבילי, מאוד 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 יציב. אבל תנועתיות, כמעט אפס. תמיד יש מידה מסוימת של תנועתיות, של מוביליות, אבל היא כמעט אפס, וזה תמיד דו-שיח. טוב, 5 דקות הפסקה? כן. יאללה. אז אנחנו חוזרים ב2 דקות ל7. קול? סגור. או שנעגל את זה ונחזור כבר ב7. יאללה, בשב. יאללה, ב7. ביי.
אוקיי, אתם איתי? כן. נהדר, אחלה. אז אנחנו ממשיכים, ורק תגידו לי שהמצגת עוברת. עוברת, נכון? כן? כן, יופי. טוב, אז זה חשוב לי להגיד את זה. אנחנו עוברים על החומר לאט, בסדר? אני צריך שתסמכו על הדרך, שתסמכו על התהליך, ככה זה תמיד, כל שנה אנחנו מבקשים לזרז את ההתקדמות, אבל בסוף אנחנו מגיעים למבחן עם איזה 5-6 שיעורים חזרה לחומר, אז לא לדאוג. אוקיי. אז ככה, מצגת שנייה. אנחנו מדברים על, עכשיו זה מתחיל להיות קצת יותר מורכב, אז אם יש לכם שאלות תוך כדי, בבקשה לשאול, כי עכשיו זה קצת נהיה פחות אינטואיטיבי, בסדר? עד עכשיו דיברנו על תנועה, כל העולם שלנו היה תנועות גלובליות, נכון? Flexion Extension, שזה התנועה, נקרא לזה הפונקציה, אוקיי? התנועה של העצמות. האמה שלנו, בסדר, הרדיולה, מתקרבת לאומרוס, אנחנו מקבלים פלקשן, היא מתרחקת מאומרוס, אנחנו מקבלים אקסטנשן. אבל עכשיו אנחנו הולכים לדבר על מה קורה בתוך המפרק. יש לנו את הקומפלקס הזה של מפרק סינוביאלי, של הגלן אומרל, של מפרק הכתף, אנחנו הולכים להבין מה קורה בתוך המפרק, בעצם מה מאפשר לנו את התנועה. וזה כל כך חשוב להבין את זה, כי על בסיס זה אנחנו מטפלים, בסדר? זה לב ליבו בעיניי, שוב, כמטפל, וזו דעתי, זה הלב ליבו של הטיפול המנואלי, זה להבין מה קורה לנו בתוך המפרק, אוקיי? כל עולם האימפינצ'מנט, הצביטה, פרוזן שולדר, המון צביטה בירך, דברים כאלה, פרוטרקשן, ראונדד שולדרס, פורוורדד, זה להבין מה קורה בתוך המפרק, ואז אנחנו בעצם מתאים את הטיפול. אז אוקיי, קול. אז תפקידים של המפרקים, בסדר, זה פשוט מאוד לאפשר לנו את התנועה בגדול. המפרק עצמו הוא מספק לנו יציבות סטטית ודינמית, אוקיי? אז יציבות מצורה הטבעית של המפרק, בין אם זה נגיד מפרק הירך, שהמפרק הירך נראה ככה, כשבצורה מאוד טבעית המפרק מאוד מאוד יציב, או נגיד מפרק הברך, שזה עצם על עצם ובצורה מאוד טבעית ואינטואיטיבית, הוא מאוד מאוד יציב, כי הכוח, הביומכניקה, בסדר? תדמיינו שעכשיו שהעט זה אנרגיה, זה כוח, הוא פשוט עובר דרך העצמות. אוקיי? ויש לנו מפרקים שהם פחות יציבים, בסדר? נגיד רק הכתף, מטבעו הוא לא יציב, נכון? אבל אם חושבים על זה שאנחנו מחזיקים שקיות בסופר, המפרק שלנו זה הומרוס, זה סקפולה, ככה המפרק שלנו נראה, ופה למטה בסקפולה יש שקיות של סופר, שאחד מהם זה שישייה של מים מינרליים, ובאופן טבעי ההומרוס רוצה להימשך למטה, אוקיי? אז המפרק הוא לא יציב, בלשון המעטה הוא לא יציב. אז המייצבים הדינמיים, אוקיי? זה יהיה כל עולם השרירים. דלטואיד, רוטטור כף, כל הדברים האלה, בסדר? לדוגמה, יש לנו 3 סוגים של מפרקים, כמובן שאנחנו הולכים לדבר על מפרקים סינוביאליים, בסדר? אוקיי, סטביליות מול מוביליות, דיברתי על זה קודם, זה עכשיו הולך לשחק בצורה מאוד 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 חשובה. תבינו, ככל שתבינו, וזה יבוא לכם יותר בטבעיות, הרעיון הזה של יציבות מול תנועתיות בכלל בגוף האדם, במקרו ובמיקרו, אז תהיו מטפלים טובים יותר, כי אתם תבינו את המהות הזה של גוף האדם. יפה, ויש לנו עוד מושג שנקרא close back position ו-loose back position, אנחנו לא נדבר עליו, כי אנחנו נפגוש את זה בהמשך ונדון עליו הרבה בהרחבה. זה יכול להיות מאוד מאוד מבלבל, בטח למי שפוגש את זה לראשונה, אבל לא לדאוג. אוקיי, פוגשים את זה מהר מאוד. Close back position, סליחה, בראש שלי היה לי שרשרת קינמטית סגורה ושרשרת קינמטית פתוחה, אנחנו נגיע גם לזה בסוף. Close back position, אוקיי, מצב שהוא סגור. Close back position, בהגדרה, זה מצב, יש לנו רק סיטואציה אחת כזאת, פר מפרק, אוקיי? ובין מפרקים זה יכול להשתנות,
איך שזה קורה. בהרבה מאוד מפרקים זה יקרה בסוף טווח התנועה פלקשן או אקסטנשן, לרוב אקסטנשן, אבל יש מפרקים ספציפיים שזה משתנה, לדוגמה כתף והירך. אבל בגדול, מה שקורה לנו ב-close back position זה שבין עצם אחת לעצם השנייה, יש לנו מקסימום התאמה מפרקית, אוקיי? יש לנו מקסימום שטח פנים של עצם אחת, שנוגע במקסימום שטח פנים של עצם שנייה, ובדרך כלל מה שאנחנו מקבלים ב-close back position זה שהקפסולה והרצועות שמקיפות את המפרק, כולן מתוחות, אם לא למקסימום שלהן, אז כמעט למקסימום שלהן, והן במצב שהוא מתוח, אוקיי? לדוגמה, מפרק המרפק, אוקיי? כשאני מיישר את מפרק המרפק עד הסוף, ועכשיו נעלתי את מפרק המרפק, וכולם יכולים להתרשם מההיפר-אקסטנשן הקל, מה שקורה זה שהאולקרנון נכנס לתוך האולקרנון נוטש, אני מקצין את זה כמובן, נכנס לתוך האולקרנון נוטש באומרוס, וטק. ויש לנו מקסימום שטח של האולקרנון בתוך האולקרנון נוטש, בום, המפרק ננעל, הרצועות, ה-UCL וה-LCL של המפרק המרפק הן מתוחות, אוקיי? מתוחות. פה ה-MCL הרצועות המדיאליות וה-LCL הרצועות הלטרליות הן מתוחות. loose back position זה יהיה כל מצב שהוא לא מצב של ה-close back position, כלומר אם זה ה-close back position שלי במצב של נעילה מלאה, אז loose back position, מצב משוחרר, זה יהיה מכאן עד לכאן. יהיו מצבים שחלקם יהיו יותר משוחררים, חלקם פחות משוחררים, אבל הם עדיין יהיו בהגדרה של loose back position. עוד דוגמה, מפרק הברך, בדומה למפרק המרפק. אגב, מי שזה עדיין לא כזה הסתדר לו ועדיין לא נפלו לו הסימונים, הגפה העליונה והגפה התחתונה זה סוג של העתק, רק ביותר גדול למטה וביותר יציב למטה, למעלה זה יותר מובילי. אז מפרק הכתף ומפרק הירך, נכון? בול אנד סוקט, מפרק המרפק, מפרק הברך, הינג', אוקיי? שורש כף היד שלנו הוא קונדילואיד, במפרק הקרסול יש לנו את הטלו-קרורל ומתחת את הסאב-טלר ג'וינט, ששניהם ביחד נותנים לנו תנועה של פלנטר דורסי, איברז'ן, אינברז'ן, אוקיי? כמובן לא אחד לאחד, אבל כרעיון. לכן יש המון דברים שחוזרים על עצמם. אז במרפק, close back position, נעילה מלאה, בברך, אישור מלא, אותו דבר, מקסימום התאמה מפרקית בין הפמור, על הטיביה, המניסקוסים, השטח מגע שלהם הוא שלם, כל יציאה לכיוון פלקשן, אנחנו מקטינים את שטח המגע, הרצועות משתחררות קצת, ואז אנחנו נכנסים ל-loose back position. איפה זה נהיה קצת מורכב? זה נהיה קצת מורכב בכתף ובירך. אז בכתף שלנו, close back position, אנחנו צריכים שהאומרוס שלנו תהיה מקסימום בשטח פנים עם הגלנואיד פוסה שלה, עם הסקפולה. אז בעמידה אנטומית אנחנו סוג של כאן, בסדר? מה זה close back position לכתף? קודם כל, abduction, אוקיי? ו-external rotation. נכון? abduction ו-external rotation. תסתכלו. אז איפה זה יהיה close כאילו? אז זה close back position, abduction ו-external rotation בכתף. אוקיי, זאת אומרת כל השאר יהיה הלו"ז. כן, שימו לב מה קורה. abduction, אוקיי? עכשיו, זה שטח מגע, בסדר? נגיד ככה, אני רגע קצת עושה לזה יותר קצת אילוסטרציה, בסדר? זה יהיה abduction, אוקיי? ואתם רואים שיש לי פה חלק מהעצם שהוא בחוץ. עכשיו אני מסובב את הכתף לרוטציה חיצונית. אז, שוב, abduction, external rotation, יש לי מקסימום התאמה מפרקית בין האומרוס לגלנואיד פוסה. abduction, external rotation, ויש לי מקסימום התאמה מפרקית. טוב, לא טוב, כרגע לא רלוונטי. מבחינתנו אנחנו מוצאים חיובי ושלילי מהמשוואה, זה לא בשיח שלנו בכלל. אנחנו מדברים רגע הגדרות נתונים, בסדר? כתף. במפרק הירך, אז כן, אז loose back position זה יהיה כל מנח שהוא לא זה, בסדר? פה, internal, יד,
כל כיוון אחר, בסדר? זה יהיה loose back position. חלק יהיו יציבים יותר, חלק יהיו יציבים פחות. מפרק הירך הוא דומה למפרק מפרק הכתף. אני קצת מדלג על מפרק הירך, פחות קריטי, כי מפרק הירך מטבעו הוא בנוי ככה, מטבעו הוא מאוד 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 יציב. כרגע נשנייה, אז רעיון להבין את הרעיון הזה, הוא נמצא בכל מפרק בגוף. קרסול, טלו-קרורל, שזה המפרק העליון של הקרסול, ופול דורסי פלקשן. פול דורסי פלקשן זה close back position. כל יציאה לכיוון פלנטר היא loose back position. יפה. רגע, אפשר יותר לאט? כן. אני... כן, תודה. אז close back position במפרק הקרסול לדוגמה זה בפול דורסיפלקשן, שאנחנו דורכים על הרצפה ונכנסים לדורסיפלקשן מלא. במפרק הקרסול זה close back position. למה? כי יש לנו מקסימום התאמה בין הטלוס לטיביה פיבולה. מפרק הקרסול, נכון, יש לנו את הטלוס וטיביה פיבולה שיושבות ככה מעל, נכון? אתם איתי? יש? אז בפול דורסי יש לנו התאמה מלאה. יפה, עכשיו, שימו לב, ב-close back position, מה מבין השניים אנחנו יותר? סטבילי או מובילי? סטבילי. סטבילי, נכון? יפה, וב-loose back position, נגזרת, אנחנו נהיה יותר מובילים. יפה. עכשיו אני שואל אתכם, מתי רוב ניקיות הקרסול קורות? באיזה מנח שהקרסול נמצא? פלנטר ואינברז'ן. נכון, ופלנטר ואינברז'ן זה ההפך מדורסי, אוקיי? שזה אומר שהקרסול שלנו נמצא במנח מאוד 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 מובילי. בסדר? ואז אנחנו מבינים שבמקרה הזה של פלנטר ואינברז'ן של הקרסול, המוביליות מגיעה על חשבון סטביליות, ושם הקרסול מועד לפורענות, והרבה פעמים נקע בקרסול קורה במנח פלנטר פלקשן ואינברז'ן, לרוב. כי אנחנו מאוד תנועתיים במנח, המפרק הוא מאוד לוס, הוא מאוד משוחרר, הוא לא סטבילי, הוא לא יציב. לדוגמה, בסדר? זה קצת מתחיל לתפוס קשר. לין, את איתי? לאט לאט. דברי אליי, אם את צריכה שאני אעשה את זה יותר לאט, אני מקשיב רק לך, לא שם על אף אחד. אני אתחיל מההתחלה אפילו. סתם, אני לא, צוחק בינתיים כולם. זה תודה. אני צוחק, כמובן אני צוחק, אני מתחשב בכולכם, אבל הכל טוב. אני אדבר קצת יותר לאט. כמו שאתם רואים, ככל שמתקדמים זה מכניס ביותר התלהבות, אז אני לפעמים קצת... טוב, אז תנועות של אוסטאוקינמטיות, תנועות של עצמות, זה כל מה שאנחנו מכירים, פלקשן, אקסטנשן, אבדקשן, אדקשן, סבבה, נכון? אני לא עובר על זה יותר מדי, זה כל התנועות פסיביות, מה שאנחנו מודדים טווח תנועה עם גוניומטר, בסדר? זה אוסטאוקינמטיות, זה תנועות של עצמות. אז על זה יושב כולם, אין מישהו שזה לא יושב לו, נכון? אני עכשיו מוודא את זה, נכון? יופי, יפה, כי מעכשיו זה הולך להיות בעייתי. עכשיו אנחנו מסתכלים על התנועות הארתרו. ארתרו, בסדר? ארתרו זה מפרק, קינמטיקה, אמרנו שזה תנועה, בסדר? מה קורה לנו בתוך המפרק? אז כמה קלטתם, לא קלטתם, יושב, לא יושב, אני פה מתחיל מההתחלה, בסדר? ואני עושה את זה לאט, אוקיי? אז בתוך המפרק מתקיימות לנו 3 תנועות. יש לנו רול, שזה סיבוב, סליחה, רול שזה גלגול, יש לנו גלייד, שזה החלקה, וספין, שזה סיבוב, אוקיי? שזה סיבוב במקום. יפה. נדבר על התנועות האלה. התנועות האלה לא יבואו בקורולציה לדרגות החופש של המפרק. לדוגמה, מפרק הכתף הוא מפרק שיש בו את כל דרגות החופש, נכון? אני יכול לעשות איתו תנועות לכל הכיוונים. זה לא אומר בהכרח שבכל תנועה של הכתף כל 3 אלה יתקיימו. מצד שני, מפרק הברך, שהוא מפרק עם מעט דרגות חופש, יש בו דרגת חופש אחת, יש בו פלקשן אקסטנשן, נכון? אז זה לא אומר שהוא יקבל רק אחד. לא, לדוגמה מפרק הברך יקבל את 3, בסדר? אז אין לנו הלימה בין דרגות החופש של המפרק
אם יהיה גם רול, גם גלייד, גם ספין בתנועה אחת, בסדר? זה פר תנועה. פר תנועה, תנועות עם יותר, תנועות עם פחות. יפה. עכשיו, בואו נדבר על רול. אז רול, אוקיי? תסתכלו על היד שלי. רול זה פשוט תנועה של גלגול, אוקיי? תנועה של גלגול. אתם יכולים לקחת יד אחת שהיא תהיה סטטית, ויד שנייה מתגלגלת על היד הסטטית. מה קורה לנו? תסתכלו רגע, אני אצייר רגע על היד שלי, שזה יהיה ברור. רגע. שיטות של זום. אוקיי. אתם רואים שציירתי פה x עיגול, נכון? ויש לי את היד. עכשיו שימו לב, מה שקורה זה שכל פעם דבר אחר הולך לגעת ביד. כל פעם נקודה אחרת ביד, זו יד ימין. כל פעם נקודה אחרת ביד ימין תיגע בנקודה ביד שמאל. את זה כולם רואים, נכון? שהנקודות שיד ימין נוגעות ביד שמאל משתנות. חשוב מאוד להבין את זה. כן, יש? רואים. וביד שמאל, כל פעם הנקודה שבה יד ימין נוגעת ביד שמאל, היא משתנה. פעם יד ימין תיגע פה, ואז פה, ואז פה, ואז פה. אוקיי? יפה. מה אני מנסה בעצם להגיד? שברול, כל פעם נקודה חדשה מעצם אחת, תפגוש נקודה חדשה מעצם אחרת. הנקודות משתנות כל הזמן. זה רול. בסדר? לעצור אותי אם יש שאלות. אסף, אפשר שאלה? כן, אפשר שאלה. אתה יכול לתת נגיד מפרק שזה כאילו איזושהי תנועה או מפרק שהרול קורה בה? בוא. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעבור על רול, החלקה וספין, ואז אנחנו ניתן, ואז אנחנו, ואז אנחנו פשוט נדלג ישר לשקופית הזו, אוקיי? סבבה. כדי להבין איפה זה מתבטא. אם אתם מבינים את זה, אתם מבינים הכל, כי זה תנועה של מפרק הברך, שבמפרק הברך שלושת הדברים קורים. בסדר? ואז נחזור קצת אחורה, להבין את הרעיון הזה, שהוא לא רעיון יותר מדי מורכב, וזהו. יפה, אז רול, נקודה חדשה בעצם אחת, פוגשת נקודה חדשה בעצם אחרת. יפה. סלייד. יפה. מה קורה לנו בסלייד? שימו לב, אנחנו נשארים פה. בסדר? אנחנו נשארים עם אותה יד, עם אותם סימנים. מה שקורה לנו בסלייד, זה שמשטח אחד לא משתנה. לא משתנה, במקרה הזה יד ימין לא משתנה, יד שמאל, כל פעם נקודה אחרת. אז שימו לב, כרגע, נגיד, אני נוגע רק עם ה-X והעיגול הראשון. רואים? X עיגול ראשון. ה-X עיגול הראשון תמיד ייגעו בעצם, אבל כל פעם הם נוגעים בנקודה אחרת בעצם השנייה. בסדר? אז ההבדל בין רול לסלייד, שוב, זה ברול שכל פעם נקודה אחרת פוגשת נקודה אחרת, ובסלייד אותה נקודה פוגשת נקודה אחרת. בסדר? אותה נקודה פוגשת נקודה אחרת. סבבה? תכף נבין עוד מעט איך זה מתבטא, ואז נבין את זה עוד יותר. אז בסדר, סלייד, לדוגמה איפה שזה קורה בצורה טבעית בעולם, וספין, אותה נקודה פוגשת את אותה נקודה. בואו ניקח רק את ה-X הזה על נקודה בעצם השנייה, והספין פשוט מסתובב על המקום. או תכלס יותר קל להבין את זה עם האצבע. האצבע שלי פשוט מסתובבת במקומה, והנקודה הזאתי, קצה האצבע שלי לא משתנה, ופה לא משתנה, זה תמיד על אותו מקום. אז זה ספין. אוקיי, איזה תנועה אני עושה עכשיו? גלייד. סלייד, נכון, גלייד. אוקיי, וזה יהיה? רול. רול. יפה. עכשיו בוא נבין איפה זה קורה בפועל. יפה. כולם מזהים טיביה? כולם מזהים פמור? נעשה את זה בצבע אחר. יש לנו פה טיביה, יש לנו פה פמור. יש? A.K.A. פרק הברך. אוקיי.
אנחנו עכשיו מסתכלים רק על החלק הזה, אוקיי? שעצם פה ממשיכה. אנחנו נמצאים עצם אחת ועצם שתיים במנח של lose spec position? כאילו, על זה אל אתה מדבר? תסבך את עצמך, אנחנו במנח של פלקשן, בסדר? פלקשן, פלקשן סבבה. ברט. אבל אתה צודק, אנחנו בלוז back position. יפה, אנחנו רוצים להגיע מפלקשן לאקסטנשן, אוקיי? יפה, אז התנועה שאנחנו רוצים לעשות היא תהיה עם כיוון החץ, נכון? יפה. עכשיו אנחנו עושים רק את תנועת הרול, לא שום תנועה אחרת, בסדר? אנחנו עושים רק את תנועת הרול. אז מכאן, אוקיי? מעצם אחת לעצם שתיים, הברך מתגלגלת על עצמה ועושה רול. רול זה גלגול. כל פעם חלק אחר בעצם, אני אעשה אותו בנקודות בקווים שחורים, יפגוש חלק אחר בעצם השנייה. הקווים האדומים זה על הטיביה, והקווים השחורים זה על הפמור. זה רול. אם יהיה לנו רק רול, מה יקרה לעצם? היא תחליק החוצה. אתם רואים שהעצם פה יוצאת, כל החלק הזה, הוא לא נמצא על הטיביה. העצם פשוט תצא ממקומה. תדמיינו את זה רגע. היא פשוט, אם יהיה לנו רול, תסתכלו על היד שלי, אוקיי? אני עושה רול, הופ, העצם החליקה ונפלה. יש? יש? יש. נהדר. מה אני צריך לעשות כדי לא להחליק? אני צריך למשוך לאחור. אני צריך שיהיה לי רול וסלייד. עכשיו תסתכלו רק על המצלמה, לא על שום דבר אחר. תהיו רגע איתי, רק על המצלמה. הכף יד הפתוחה היא הטיביה. כף יד הסגורה היא הפמור. עם הפמור, אני עכשיו במהלך של פלקשן. רואים? יש לי פה 90 מעלות. אני רוצה להגיע לכאן. יפה. עכשיו אם אני עושה רול, אני נופל. אז מה אני רוצה לעשות? רול וסלייד. נכון? בפועל, מה שאתם רואים, אתם רואים את הדבר הזה. למה? כי אני עושה סלייד תוך כדי שאני עושה רול, אני פשוט עושה את זה בו זמנית. סלייד ורול, בסדר? אז במקום לקבל את הדבר הזה וליפול, אני מושך לאחור תוך כדי שאני עושה רול, בום. זאת אומרת, זה רול במקום בעצם, נכון? וזה קורה ביחד. מה אתה אומר? זאת אומרת, זה רול במקום, זאת אומרת, הוא לא מתקדם קדימה, אבל... זה רול שקורה יחד עם סלייד, אוקיי? זה לא ספין, בסדר? שלא תתבלבל במקרה. לא ספין, השאלה שלי זה אם זה פשוט במקום רול שהוא מסתובב פשוט וממשיך להתקדם קדימה, אבל פשוט רול במקום. הוא חוזר למקום כי יש סלייד. כאילו זה מה שקורה אם אין סלייד, שזה לא קורה, כי הגוף שלנו לא בנוי ככה. אבל כן, בסדר? אם זה מה שעוזר לך לזכור, אז כן. רול וסלייד. אז שימו לב, אני עושה את זה רגע לאט. יש לי סלייד, ותוך כדי אני עושה רול, טק, סלייד, רול, סלייד, רול, סלייד, רול, זה קורה בו זמנית, בום. יפה. עכשיו, מפרק הברך, אוקיי? מי קודם? מאור, אתה שאלת, זה מסתדר לך, עושה לך שכל? מאור? כן, כן. אני מבין. כן. סבבה, אוקיי. תודה. יפה. עכשיו, הקטע של הספין, קטע של הסיבוב, אנחנו יודעים שמפרק הטיביה ננעל על הפמור בתנועת רוטציה קלה, נכון? של הפופליטאוס, לא? נכון, הפופליטאוס מוציא מנעילה, אוקיי? הוא מוציא מנעילה, הוא לא זה שנועל את הברך, בסדר? אבל לפני זה חייב להיות, כאילו בשביל להגיע לנעילה, יהיה לך ספין הופכי, כביכול של הפקטינאוס. אם אתה אומר שהוא פותח. לא של הפקטינאוס, של הפופליטאוס, של הפופליטאוס, סליחה, כן. לא. כשנדבר על האסטרוקינמטיקה של מפרק הברך, אנחנו נדבר איך הספין הזה קורה. ספוילר אלרט, אוקיי? יש לנו את הקוואד שהוא מפעיל לנו אנרגיה לכיוון אישור, ויש לנו ACL שהיא משמשת כאיזושהי מנתב ללקוחות. ה-ACL היא עוזרת לנעילת הברך במעלות האחרונות, לא לזכור כלום ממה שאמרתי, אבל זה רק כזה שלכם איזשהו ספוילר אלרט. הפופליטאוס הוא מוציא מנעילה, הוא לא עובד הפוך.
בסדר? אין לנו רוורס אוקיי, לזה. אבל סבבה. הנעילה, הספין זה פשוט עצם שמסתובבת סביב עצמה. אז במקרה הזה כשהטיביה מסתובבת על פני פמור, היא עושה ספין במקום. פשוט, זה לא קורה זה לא המצב הזה שיש לנו רול, גלייד, ספין, אוקיי? הכל קורה ביחד. רול, גלייד, ספין. שימו לב, התחלתם שהגב כף היד שלי פונה אליכם, וסיימנו ככה, בקצת ספין, אוקיי? אז רול, גלייד, ספין. יפה. אז הדברים האלה קורים במקביל. לפעמים זה יבוא לידי ביטוי בצורה יותר משמעותית. נגיד, כשאנחנו עושים מפרק הכתף, תסתכלו, אני עכשיו עושה רוטציה. כולם מבינים שאני עושה רוטציה פנימית וחיצונית? אוקיי? כן, אז לפעמים הספין שם יהיה יותר דומיננטי, או נגיד אם אני עושה אה, כן ולא עם הראש, בסדר? אז לפעמים הספין יהיה יותר דומיננטי נגיד סביב הדנס. פר אזור זה מאוד משתנה, אוקיי? אה, טוב, שאלות? שאנחנו בטוב סך הכל? יפה. אז אנחנו, סבבה, אנחנו ממשיכים. עכשיו עוד מעט 7:30, אם אנחנו לא מספיקים לסיים את המצגת, לא לדאוג, אנחנו מסיימים בדיוק מאותה נקודה, הכל טוב. יפה. שלושה כוחות שפועלים עלינו, בגדול, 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 יש לנו כוחות שהם דוחסים אותנו, שזה כוח הכובד, כשאנחנו עומדים, אז על מפרק הברך פועל כוח שדוחס אותנו, בסדר? קומפרשן, דחיסה. יש לנו כוחות ניטרליים, וכמעט ולא מדברים על כוחות ניטרליים, זה בדרך כלל לא משהו לא משהו שקורה, אלא אם כן אנחנו באיזשהו טיפול פסיבי מנוהלי. ויש לנו כוחות של דיסטרקשן, של הרחקה. אז לדוגמה, רק כדי שנבין, יש לנו פה בן אדם, בסדר, עומד, יד אחת, יד שנייה, החץ הירוק מסמל את כוח הכובד, בסדר? זה יותר מדי גדול. מסמל לנו את כוח הכובד. יש על מפרק הברך ומפרק הירך, אמרנו, פועל לנו כוחות של דחיסה. איפה פועל לנו כוחות של דיסטרקשן? המפרק של המרפק. לדוגמה, המפרק של המרפק, נכון? המפרק של המרפק, האמה נמשכת החוצה וזה מושך את המרפק. מפרק של הכתף, גם הוא נמשך החוצה ופועל על הגוף, על המרפק, דיסטרקשן, בסדר? טוב, לא טוב, יצא מהמשוואה, אנחנו רק מבינים איך הכוחות האלה פועלים, בסדר? יפה, שאלות? אני ממשיך. טווח תנועה, range of motion, רום, סתם מילה שאנחנו מעתה ואילך נשתמש בה, רום, שזה פשוט טווח תנועה בשפה שלנו. יש לנו A-ROM, שזה active range of motion, שזה הטווח תנועה שאני מסוגל לייצר בעצמי. אני עכשיו עושה כפיפת כתף, ומרים את הכתף שלי עד ל-180 מעלות. זה אומר שה-active range of motion שלי הוא 180 מעלות, ויש לנו passive range of motion, P-ROM, אוקיי? שזה אני נגיד לוקח למישהו את הכתף ובשבילו מרים את הכתף ל-180 מעלות. כי הכתף אין שם כוח שרירי, הוא איבד את היכולת העצבית לשלוט בדלטויד או בשרירים האחרים, אני עושה בשבילו. זה ברור, נכון? זה בתנועות פסיביות מדברים על זה הרבה. אה, בסדר, בוא נמשיך. פחות, לפעמים אני מסנן כזה כדי לא להעמיס ככה אני מעמיס בהרבה דיבורים, אבל באמת משהו פשוט לא מהותי, אז אני פחות מתעכב עליו, אוקיי? אז לא לדאוג אם יש דברים שאני פחות מתעכב עליהם, אחרת פשוט אנחנו באמת לא נצא מזה. אוקיי, המדידה של הטווחי תנועה, אז אנחנו מודדים את טווח תנועה של האוסטאו, של השרירים, ולא של הארתרו, לא של המפרקים. אנחנו לא יכולים לדעת מה התנועה של הארתרו, אנחנו יכולים לתת איזושהי השערה לוגית מההבנה שלנו, של המטופל, של המקרה, להבין אם התנועה קורית או לא, לוגית. אנחנו לא יכולים למדוד את זה כמותית, כמו גוניומטר, אוקיי? יפה. אה, אוקיי, ואיך אנחנו מתארים את התנועה?
אז קודם כל אנחנו צריכים להבין אם המפרק הוא פשוט או שהוא לתת איזושהי הגדרה כללית למפרק, להתחיל ממקרו, אם זה מפרק פשוט, אוקיי? מפרק משולב או מפרק מורכב. מפרק פשוט זה פשוט עצם על עצם, מרפק, או בין האולקרנון לאומרוס, בסדר? לא, סליחה, בבתי, מרפק, נקודה, בסדר? מפרק פשוט, עצם על עצם, בסדר? מפרק שהוא משולב, זה שיש לנו כמה משטחי מפרקים. אז בתוך מפרק המרפק יש לנו את המפרק בין האולנה לאומרוס, שהוא מפרק פשוט. בתוך הקומפלקס הזה של המרפק, איפה שכל הקפסולה מקיפה, יש לנו שם כמה מפרקים, נכון? יש לנו את המפרק בין האולנה לאומרוס ובין הרדיו לאומרוס. ויש לנו גם מפרק בין האולנה לרדיוס. אז זה מפרק שהוא קומפאונד, שהוא יש לו יותר משני משטחי מפרקים, בסדר? ומפרקים מורכבים, זה מפרקים שיש לנו שם רקמות שהן, אני אומר במרכאות, בסדר? במרכאות לא קשורות למפרק סינוביאלי, כמו דיסקים, מיניסקוסים, בסדר? זה ראשי תיבות של איזה מפרק? זה. של הלסת. טמפו-מנדיבולר. יפה מאוד. בטמפו מנדיבולר יש לנו שם דיסקים, זה מפרק שצובר הרבה כוחות, הרבה סטרס, צריך שם משהו שירכך את התנועה. אז בערך יש לנו מניסקוסים, נכון? אז הוא מפרק שהוא קומפלקס, הוא מפרק מורכב. בסדר? זה בסדר? זה יושב לכם? אז הקומפלקס זה פשוט, אתה יכול להסביר עוד פעם בקצרה רגע? כן, בטח. משפט? כן, קומפלקס זה מפרק, לין, שיש בו רקמות שהן במרכאות אני אומר לא קשורות למפרק סינוביאלי קלאסי. מפרק סינוביאלי קלאסי יש לך עצם, סחוס היאליני, נוזל סינוביאלי, עוד עצם, סחוס היאליני. זה קלאסי. מפרק לא קלאסי זה שבתוך המפרק יש עוד איזושהי רקמה, נגיד מניסקוס, בסדר? יש לנו טיביה, סחוס היאליני על הטיביה, על הטיביה יש מניסקוס, ואז הפמור. זה לא קלאסי, זה מורכב, יש שם עוד איזושהי רקמה שהיא לא קשורה למפרק הסינוביאלי הקלאסי, בסדר? אז מפרק הברך זה מפרק לא קלאסי. כן, לדוגמה מפרק הברך, טמפו-מנדיבולר, איפה יש לנו עוד סחוסים, מניסקוסים? בין הקרומיון לסטרנום? יפה מאוד, בין הקרומיון לקלביקולה. רגע, לא, כן, לא, יש שם חצי. בין הקלביקולה, נכון, בין יש שם הקלביקולה. חצי. רגע, הררתי את עצמי, אבל כן, את צודקת, יפה, שלפת את זה מהר, כל הכבוד. אז זה יהיה קומפלקס, בסדר? אוקיי, עכשיו, אחרי שהגדרנו את סוג המפרק, מעבר למפרק סינוביאלי, אנחנו צריכים להגדיר את דרגות החופש שלו, שזה פשוט מישורי תנועה. מפרק שיש לו flexion extension, אז יש לו דרגת חופש אחת. שורש כף היד, שיש לו שתי תנועות בשני מישורים, אז יהיה לו שתי דרגות חופש, וכתף וירך יש להם שלוש דרגות חופש, בסדר? עכשיו, פה מדברים על צירים, עוד מעט ניתקל בצירים, ואז נסתכל איך הצירים מתבטאים בגוף האדם, בסדר? עוד מעט זה קרה עכשיו. אוקיי, איזה תנועה יש לנו פה? abduction adduction, נכון? יפה. איפה התנועה קורית? היא קורית במפרק הכתף, נכון? נכון, יפה. הציר, אוקיי? הציר של התנועה, שימו לב, הוא יהיה בניצב לתנועה. מה זה אומר? זה אומר שעכשיו תסתכלו, אתם רואים את האמה שלי? תדמיינו שזה הזרוע, שאני עושה עכשיו abduction adduction, בסדר? עזבו שנייה את כל מה שקורה מאחורה. abduction adduction. אז כדי שהתנועה הזאת תוכל לקרות, בסדר? אוקיי? יש לי ציר.
שימו לב, התנועה קורית כאן, על המסך. עכשיו יש לי ציר שהוא ב-90 מעלות לתנועה, בסדר? זה המפרק, הוא מתיישב על הציר, והוא זז על הציר. אתם רואים את זה? כן? יפה מאוד. כן. אז הציר הוא יהיה ב-90 מעלות לתנועה שבה הוא קורה. אז את העיקרון הזה אנחנו מכלילים על כל מישור תנועה. לדוגמה, אם יש לי flexion extension, בסדר? בואו נעשה במרפק, הנה. flexion extension, כולנו רואים את ה-flexion extension במרפק. זה הציר שלי, הציר שלי חוצה את המרפק, ואז דמיינו שהעט נכנסת לי פה ביד, בסדר? והמרפק נע על הציר. שוב, flexion extension ב-90 מעלות, ב-90 מעלות קורה הציר, נכון? כמו ציר של דלת, כמו ציר של דלת, הדלת יושבת על הציר ומסתובבת על הציר. התנועה של הדלת היא תנועה אופקית, היא תנועה של רוטציה, נכון? התנועה הזאתי, והיא יושבת ב-90 מעלות על הציר, נכון? איתי? אסף, שאלה? כן. אבל בפועל הראש של האולנה, כאילו, בפועל זה לא ככה, בפועל הראש של האולנה וההומרוס הם לא באמת באנכים. נכון? אבל אנחנו מדברים כרגע על רעיון של תנועה. זה אתה אומר, לא בפועל, כאילו, הרי בפועל... חטא גדול, חטא גדול, אתה אומר לקחת את המידע הזה, אם זה לא היה מובהר עד עכשיו, אנחנו לא עושים השלכה של אחד לאחד לגוף האדם, בסדר? אתה צודק לגמרי במה שאתה אומר, ואסור לנו לעשות את ההשלכה הזאת, וגוף האדם לא בנוי ככה, בסדר? אנחנו מבינים עקרונות של תנועה. על בסיס העקרונות האלה, אנחנו מלבישים נושאים מורכבים של תנועה, מה שאנחנו נקרא לו בהמשך פונקציות, בסדר? אוקיי? אז רק להבין את הדבר הזה של תנועה, של ציר, של מפרק. אז אתה רואה, זה אילוסטרציה, יש לנו פה חץ, זה לא באמת זה. כן. אבל אנחנו רק מבינים את הרעיון הזה של... אוקיי, אז תנועה של רוטציה, אוקיי? אז הנה, יש לנו רוטציה, אוקיי? הנה, ועכשיו הציר, שימו לב, כדי שהיד שלי, עכשיו היד שלי עושה תנועה של רוטציה, נכון? איפה, מה היא עושה רוטציה? עזבו שנייה מה קורה כאן, רק שורש כף היד. אני צריך להתלבש על ציר. אז הנה הציר, אני מתלבש על הציר, ואז אני מסתובב על הציר. בסדר? אז התנועה של הרוטציה קורית במישור הזה, כלומר אליכם, כי זה אופקי, לא רואים את התנועה, והציר ב-90 מעלות לתנועה. קול. יפה, יושב אצל כולם, שאלות, ממשיך, כן, כן, לא, לא, דברו, זה הזמן. אוקיי, נמשיך. מפרק הכתף, יש לנו, בואו נגדיר אותו רגע. מפרק הכתף הוא יהיה סימפל, כי יש לנו בין אומרוס לגלנו אומרל, רק שתי עצמות, קלאסי, מפרק סינוביאלי. מבחינה של דרגות חופש הוא עם 3 דרגות חופש, יש לנו 3 צירים, בסדר? אז הציר הזה, סליחה שאני עוצר אותך, הלברום לא נחשב שהוא מוסיף לו כאילו לקומפלקס? מה אלה אמרה? שהוא נחשב לקומפלקס עם הלברום? היא לא נגעה בזה. אבל סתם מעניין אותי, כאילו, אם היא אמרה שנגיד דיסק ומיניסקוס זה קולט, זה כאילו תופס, זה קומפלקס, אז מעניין עם לברום, שגם סוג של מוסיף למפרק, אם זה הופך אותו גם לכזה, אני לא יודע, אני שואל, אין לי מושג. קלת אותי, אין לי תשובה לשאלה הזו, אוקיי? ומה שאני יודע זה מפרק שהוא יהיה קומפלקס, סימפל, אבל זה יהיה מעניין לשאול את אלה, יכול להיות שאני טועה. בסדר? סבבה. סבבה. אחלה. ציר, אוקיי? אז יש לנו ציר שהוא ב-90 מעלות לכאן, אז זה אומר שביחס לציר הזה, התנועה שאנחנו נקבל יהיה flexion ו-extension, אוקיי? אני כרגע רץ על זה, בסדר? אני עושה את זה כרגע בשבילכם. אם זה בא מכאן, ציר מלמעלה למטה, אז התנועה שלנו היא תסבוב סביב הציר, כלומר אנחנו מקבלים רוטציה, אוקיי? ואם הציר מגיע מכאן לכאן, זה אומר שהיד עולה מעל הציר ומתחת לציר. כלומר, abduction ו-adduction. יפה, ממשיכים הלאה.
אוקיי, בסדר, אנחנו מדברים על מפרקים סינוביאליים, נכון? לא להיבהל מהשמות האלה, נכון? אנחנו כל ספר אנטומיה שפותחים מקבלים שמות אחרים. אנחנו בגדול, העולם שלנו הוא מפרקים סינוביאליים, אם כי אנחנו לא יכולים להתעלם מהמפרקים סחוסיים, הם כל כך חשובים, במיוחד בעמוד השדרה, לא צריך להסביר למה. אה, בכלל, בעולם ההיריון, נניח שאנשים מודעות לזה קצת יותר, ואם לא, אז חשוב שתהיו מודעות לזה. יש לנו את הפיוביס, את הסימפיזיס פיוביס, נשים בהיריון, הורמון הרלקסין, מרווח, מגמיש את הרקמות של הגוף, האגן משתנה, משנה את הצורה שלו, מתרחב, יכולים להיווצר איזה שהן דפורמציות עד לכדי, בסדר? עד לכדי פריקות ויציאות של המפרק. לא משהו שקורה, לא משהו ששכיח, אבל משהו ששווה להכיר שהוא קיים. טוב. ומפרקים, יש לנו את המפרקים, מה שנקרא סינדסמוזיס, שזה מפרקים סיביים, אוקיי? אז רגע נגדיר, היה לנו מפרקים סינוביאליים, יש לנו מפרקים סחוסיים ויש לנו גם את המפרקים הסיביים, שמה שמחבר, שוב, מפרק, רגע, אם זה שנייה לא מתיישב, לפעמים שוכחים שמפרק זה מפגש בין שתי עצמות. השאלה מה מחבר את העצמות האלה, אוקיי? אם מה שמחבר את העצמות האלה זה קפסולה ונוזל סינוביאלי, כי כשהנוזל סגור זה רקמת חיבור, זוכרים? כלי דם זה רקמת חיבור, אז הנוזל כשלעצמו הוא לא משנה. ויש לנו את הסחוס שמחבר את המפרקים, אז אנחנו מקבלים מפרק סחוסי, ומה שמחבר לנו עצמות יכול גם להיות סיבים, סיבי קולגן, ואז אנחנו מקבלים מפרק סיבי, מה שנקרא סינדסמוזיס. לא שכיח בגוף, יש לנו את זה בין הטיביה לפיבולה, ובין הרדיוס לאולנה. אבל עם כמה שזה לא שכיח, פגיעות בסינדסמוזיס הן פגיעות מהותיות. נקע של הסינדסמוזיס, שהוא נקרא נקע גבוה, אתם תכירו את המושג הזה היטב, זה נקע חמור, אוקיי? במהות זה פציעה שהיא נחשבת פציעה יחסית מורכבת, יחסית קשה. אז יש רקמה, חשוב שנכיר את הרקמה, למה? כי הרקמה הזו יכולה להיפצע, וכשהרקמה הזו נפצעת אנחנו צריכים להעניק לטיפול. אז לדעת שהדבר הזה קיים, לא לשכוח, בסדר? העולם תוכן שלנו לא סובב רק סביב שרירים ועצמות. זהו. אז מפרקים סינוביאליים במהות שלהם, בסדר? הם מפרקים תנועתיים ופחות יציבים במהות. מפרקי סינדסמוזיס הם מפרקים מאוד מאוד יציבים ופחות תנועתיים, בסדר? בתוך כל העולם הזה של מפרק סינוביאלי, שכרגע אנחנו מסתכלים על כל הרעיון הזה כרעיון מקרו, אנחנו יכולים להסתכל מיקרו, להסתכל על מפרק הכתף לעומת מפרק המרפק, על מפרק המרפק לעומת על שורש כף היד, להסתכל על המפרקים של הפלנג'יות המקורבים לעומת הפלנג'יות המרוחקות, בסדר? כל פעם אנחנו הולכים מהמקרו למיקרו, בסדר? אז זה מה שדיברנו על הדרגות של החופש. שימו לב שסאדל, שאנחנו מכירים סאדל כ2.5 מישורי תנועה, הוא מקבל פה 2 דרגות חופש ולא 3. בסדר? למרות שיש לו חצי רוטציה. אבל זה לא נחשב, כי אין לו את הרוטציה המלאה. אז הוא נשאר ב2. בסדר? אז תכלס בוא 3 דרגות חופש, משאיר אותנו רק עם מפרק הכתף והירך. אתם רוצים שאני אסביר את זה עוד פעם, או שאתם סבבה? נראה לי סבבה, וכשכאילו נגיע לתכלס עם זה, אז אנחנו נבין את זה יותר טוב. כאילו, נראה לי שאת הבסיס תפסנו. אוקיי. אם מישהו לא הבין, אז שיגיד. יכולים להגיד תוך כדי. טוב, אז אנחנו מסכם על מפרק הברך, ואנחנו כבר סיכמנו שהוא מפרק שהוא קומפלקס, נכון?
הוא קומפלקס כי יש לנו פה את המיניסקוסים שלנו. יש לנו איזושהי רקמה שהיא לא רקמה קלאסית של מפרק סינובריאלית, מבחינה של דרגות חופש, על אף שיש לנו את הרוטציה בין הטיביה לפמור, מבחינתנו יש לו דרגת חופש אחת. בסדר? הוא יהיה, הוא יהיה פה, הינג' ג'וינט, דרגת חופש אחת. אוקיי, אז רק במילה, רול, גלייד וספין, כל זה קורה בו זמנית את התנועה כדי לקיים את התנועה במפרק. עכשיו, אני רגע רוצה לראות כמה נשאר לנו. אני אסיים את המצגת, ואז בדקות האחרונות אני אחזור לזה, אני אתן דוגמה מתי זה לא מתקיים, ואיך זה מתבטא בתנועה של האוסטאוקינמטיקה, כלומר של העצמות. בסדר? אז אני עוד מעט חוזר לנושא הזה, אנחנו קצת רגע נתקדם עכשיו, בסדר? עוד מעט נחזור לזה. יפה. אז עד פה אנחנו עושים cut. עכשיו אנחנו פותחים עולם חדש, שנקרא שרשרת קינמטית. וזה עולם ומלואו, ולפחות מי שיגיע אליי לדור העתיד, אני הולך לדבר איתכם רק ככה, שרשרת קינמטית סגורה ופתוחה. מה זה שרשרת קינמטית? אז קודם כל, במהות, אוקיי? במהות, יש לנו, נחזור רגע לציור שלנו, יש לנו פה את החביבי, ועליו פועל כוח הכובד, נכון? אנחנו תמיד מציירים את כוח הכובד ככה. מה קורה לנו בפועל? תהיו איתי רגע עם החץ הירוק. בפועל מה שקורה זה שהכוח זורם מכאן, יורד לכאן, יורד קצת לכפות הרגליים, אל הרצפה, ואז הכוח חוזר בדיוק באותו נתיב, רק הפוך, נכון? ואז מה שאנחנו מקבלים פה שרשרת של כוחות, נכון? כוחות שיורדים אל הרצפה, במקרה הזה, כי אנחנו עומדים על הרצפה, וכוחות שחוזרים מהרצפה. כלומר, לדמיין את זה, האנרגיה זורמת דרכנו. ביומכניקה, הכוח כל הזמן פועל עלינו וכל הזמן זורם, יש לנו פה שרשרת של כוחות. בואו נדמיין שכל חלק כזה של השרשרת, זה איזשהו סגמנט בגוף שלנו. כרגע יש לנו סגמנט של עמוד השדרה, סגמנט של הירך, סגמנט של השוק וסגמנט של הקרסול. בסדר? וזה כמו כל זה. סגמנט, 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 והכוח זורם דרך הסגמנטים, דרך השרשרת, שרשרת קינמטית. יפה. עכשיו, זה כרעיון כללי. עוד מעט נחזור לזה. שרשרת קינמטית, אנחנו מגדירים אותה כשרשרת קינמטית פתוחה, או שרשרת קינמטית סגורה. שרשרת קינמטית פתוחה, בהגדרה, אוקיי? בהגדרה, זה שהחלק הדיסטלי, כלומר מרוחק מהגוף, הוא מתקרב אל החלק הפרוקסימלי. אני מקצין לכיוון מרכז הגוף. פה, השוק שלנו, היא רחוקה מהגוף, והיא עכשיו עושה תנועה לכיוון מרכז הגוף. זאת אומרת שאנחנו בשרשרת קינמטית פתוחה. לפעמים זה מתחבר ולפעמים לא, אז אני אומר את זה בהערת סוגריים שלפעמים, אבל אני אגיד את זה כי קל לזכור את זה. שרשרת קינמטית פתוחה זה לפעמים מצב שאין לנו החזר כוחות כמו חוק שלישי של ניוטון. נגיד, כשאנחנו עושים extension של הברך, אוקיי? אז אין לנו כוח שחוזר, נכון? אין חוק שלישי לא מתקיים פה, כי הרגל באוויר. הרגל פתוחה. היא לא סוגרת מעגל. היא לא סוגרת מעגל עם האדמה, היא לא סוגרת מעגל עם מתקן כושר, היא באוויר. היא פתוחה לעולם הפתוח. שרשרת קינמטית
פתוחה, אוקיי? לכן לפעמים, הרבה פעמים, זה מסתדר לנו, כשאין לנו את החוק השלישי של ניוטון, זה הרבה פעמים שרשרת קינמטית פתוחה, אבל אני אומר, לא תמיד, לא תמיד. ושרשרת קינמטית סגורה, זה שהחלק הדיסטלי שלנו הוא מקובע, אוקיי? X מקובע, הוא מקובע לא זז, והחלק הפרוקסימלי שלנו זז לכיוון החלק הדיסטלי. החלק הדיסטלי שלנו, שכרגע זה יהיה שוק קרסול, הוא מקובע במקרה הזה לאדמה. הוא סגור עם האדמה. אנחנו סוגרים כמו מעגל חשמלי, אנחנו סוגרים מעגל עם האדמה. שרשרת קינמטית סגורה, אנחנו סגורים. זה יכול להיות אדמה, זה יכול להיות בר של מתח, זה יכול להיות מתקן כושר, זה יכול להיות בן אדם, אוקיי? בן אדם שאנחנו סתם עושים בעולמות ההיאבקות וכולי. אנחנו מקובעים למשהו, בסדר? אנחנו סוגרים איתו מעגל. חוק שלישי של ניוטון מתקיים. לא תמיד, בסדר? לא לקחת את זה ככלל. הרבה פעמים זה מה שקורה, אבל פשוט קל יותר לזהות את זה ככה. ואז הגוף זז לכיוון הגפה המקובעת. בסדר? איפה זה מתקיים? אז open chain, אנחנו עושים לחיצת כתפיים, היד פשוט עולה לאוויר. היא לא מחוברת לכלום, היא בסך הכל מחזיקה משקולת. זה נכון, המשקולת מפעילה כוח, אבל זה כוח שהוא קורה יחד עם כוח הכובד. היד כשלעצמה היא באוויר, אוקיי? לא מחוברת לכלום, כלום, אוקיי? יש לנו פה אוויר פתוח, בסדר? צד שני, פוש-אפס, אנחנו מחוברים לשרפרף, אנחנו במרכאות סוגרים מעגל עם השרפרף, כמו מעגל חשמלי. עכשיו כולנו יחידה אחת. אנחנו עושים פוש-אפס, השרפרף מחזיר אלינו כוח, ואנחנו דוחפים את השרפרף בחזרה. בסדר? פה המשקולות דרך כוח הכובד פועלות עלינו, ואנחנו דוחפים אותם, אבל אין לנו את האלמנט הזה, את האלמנט הקלאסי הזה של החוק השלישי, שאנחנו דוחפים משהו והוא מחזיר אלינו כוח. בסדר? זה לגבי פוש-אפס. לגבי... טוב, בוא נבין זה איך הפוש-אפס. יפה. אז שימו לב, ב-close chain, פה בן אדם מחובר לרצפה, close chain, בן אדם מחובר לרצפה, close chain, גברת מחוברת לבר, והנורדיק, הבן אדם מחובר לכאן. בסדר? הוא מחובר, הוא אחד עם זה. open chain, החלק הדיסטלי הוא חופשי, הוא נע בחופשיות. עכשיו מה שמתבקש לשאול זה, אסף, לפי מה שאתה מסביר, התרגיל הזה הוא close back position. ואני אגיד לכם, אתם צודקים, הוא close back position, זה נכון. ואני אגיד לכם עוד משהו, שכל העולם הזה של open back position ו-close back position, זה עולם שהוא נמצא תחת דיון. מה זה close back position ומה זה open back position? כי אם אתם, כאילו, ככל שנכנסים לזה יותר, אז אנחנו מבינים ש-close back position זה שאנחנו בעצם מחוברים לאובייקט, אוקיי? שאנחנו כאילו אנחנו במרכאות סוגרים איתו מעגל. ואז, נגיד, אחד הדיונים זה, אוקיי, אז אופניים זה שרשרת סגורה או שרשרת פתוחה? כי לפי ההגדרה הזאתי, רכיבה על אופניים זה שרשרת פתוחה. אבל לפי ההגדרה של שרשרת סגורה, אנחנו מחוברים לפדלים, והפדלים, יש שם דיאלוג של כוחות שקורה איתנו, אנחנו כאילו סוגרים מערכת יחד עם האופניים, שרשרת סגורה, אנחנו סוגרים איתם את הסיסטם. אז שתדעו שהעולם הזה הוא נמצא בדיאלוג מאוד מאוד גדול. מי שזה מבלבל אותו, זה סימן טוב, זה רק סימן שאתם באמת, באמת חושבים על זה. ועוד מילה, שרשרת סגורה, שרשרת פתוחה, זה עולם אינסופי. כשמדברים על עולם השחייה, זה אפילו נהיה עוד יותר מורכב. לשחות עם רגליים חופשיות זה פתוח, ולשחות עם סנפירים, מגדירים את זה כשרשרת סגורה. מי קבע? מי אמר?
ואתם יכולים לפתוח מאמרים ולראות שככה מגדירים את זה במאמר. אז אם אתם שואלים אותי, זה חד משמעית שרשרת סגורה. בסדר? אמ, יפה. אני אגיד לכם על העולם הזה של שרשרת פתוחה וסגורה. אמ, אני חושב שבתגבור הבא אנחנו פשוט נתחיל מזה, רק נעשה רענון על שרשרת פתוחה וסגורה, ואז נמשיך הלאה. אתם רוצים לשאול על זה שאלה? כן, אני יש לי. בבקשה. אז בעצם אם אני עושה, לצורך העניין, עמידת ידיים, ועושה כן. פרסים, זאת אומרת, מהמם, אני עם הידיים אבל על הקרקע, מהמם. אז זה כן ייחשב סגור. סגור, חול בלוטי סגור. כאילו זה כמו סקווט, פשוט הפכתי את עצמי. נכון? אתה בשרשרת סגורה חד משמעית. עכשיו, עמידת אז ידיים זה קלאסי, כי כשאתה בעמידת ידיים, הכפות ידיים שלך מחוברות לרצפה, הן לא זזות, ואתה מביא את הטורסו שלך, את עמוד השדרה בגדול, אתה מקרב את עמוד השדרה אל הכפות ידיים ומרחיק. בעמידת ידיים אוקיי, זה אבל פועל קלאסי אם כמו באותה, זה. כן, אבל אם באותה מידה עכשיו, אפילו בפוש-אפס הזה פה, Mm. הייתי דוחף מספיק חזק, ולא יודע, מתרומם באוויר, לצורך העניין. לא נוגע בשום דבר. אז זה כבר הופך להיות כאילו פתוח, סוג של. כן, אבל כשייצרת את הכוח, דחפת את השרפרף. השרפרף, דרך חוק שישי של ניוטון, יחזיר לך כוח כל כך חזק שהוא העיף אותך ממנו. אז זה קרה, ייצרת כוח בשרשרת סגורה שפשוט ניתק אותך מאובייקט, אבל אתה תחזור אליו עוד פעם, אחרי שאתה תעוף, אתה תנחת על השרפרף ואתה תסגור איתו שרשרת בחזרה. אז כאילו באותה מידה נגיד גם סקווטינג קפיצה, אתה אומר זה על אותו עיקרון. כן, כי מה קורה בסקווטים קפיצה? זה לא שאת... אני מחזיר, כאילו מחזיר לי כוח בעצם מהאדמה כביכול, בדיוק, אבל כן, שהספיק בעצם לנתק אותי, כאילו, נכון. ושגם לי לא באוויר. אוקיי. נכון. עכשיו, סקווט עם קפיצה זה באמת עולם מעניין. אתה בעצם עושה סקווט, אתה מייצר כוח כל כך חזק לתוך האדמה, והאדמה מחזירה לך כוח שמעלה אותך למעלה. כשאתה באוויר אתה פתוח, אין על זה ספק. אבל אוקיי, אז כאילו יש את המעבר הזה כל הזמן כן, בעצם, מסגור זה תמיד לפתוח. דיאלוג, זה תמיד דיאלוג. אנחנו אף פעם, בגוף האדם, בתנועה, אנחנו אף פעם לא דיכוטומיים, אנחנו לא מסתכלים על הדברים בצורה שהיא חד-ממדית. זה, זה, זה תנועתי אינסופי, ובעולם שאנחנו מדברים על פונקציה, בסדר? על תנועה ביום-יום, תמיד זה פתוח, סגור, פתוח, סגור. לפעמים פה, אוקיי? מה שקורה לנו כאן, בסדר? אז לקח דוגמת התמונה פה. מפה אוקיי, ומטה שרשרת סגורה, נכון? הוא מחובר לרצפה. נכון. איפה השרשרת פתוחה? רק פה. רק זה שרשרת פתוחה. רק זה זאת שרשרת אומרת, פתוחה. כאילו אתה יכול לחלק את זה גם בתוך הגוף לסגור נכון, ופתוח, אנחנו נכון? הולכים מהמקרו למיקרו. אז אוקיי, רק הגפה העליונה בשרשרת פתוחה. הגפה, כל יתר הגוף הוא בשרשרת סגורה. אם אתה מסתכל על התרגיל הזה מהזווית של הקרסול בערך ירך, הם בשרשרת סגורה. אתה דורך על הרצפה. בסדר? בוא נראה אם כן, יש עוד סגור. איזושהי דוגמה כזאת הנה, קח לדוגמה פה, את התרגיל הזה, בסדר? את הכפיפת ברך. כשהברך מתכופפת, אז הברך מתקרבת למרכז הגוף. הברך פה, כף הרגל, אתה רואה, היא לא מחוברת לכלום, היא פתוחה באוויר, כן, אבל שרשרת אתה פתוחה. כאילו, כמו שאמרת, אתה סוגר מעגל סוג של... אתה עם סוגר מעגל פה, בפלג גוף עליון, תראה, היא בפלנק. היא ממש אבל גם נשענת. ברגליים. לא, ברגליים לא. היא לא סוגרת מעגל. יש לך כוח שדוחף אותך לשם, בחץ הירוק, וכוח שמתנגד בחץ האדום. פה זה נגמר. אתה יכול להסביר על האישה עם המתח? למה דווקא זה קלוז? זה, כן. זה הכי קלאסי. למה זה קלוז? כי כפות הידיים שלה מקובעות ולא זזות, והיא מביאה את מרכז הגוף שלה אל כפות הידיים, שזה בהגדרה close back position. החלק הדיסטלי מקובע, והחלק הפרוקסימלי מתקרב. קלוז קינמטיק צ'יין, לא? כן, שרשרת סגורה זה close kinematic chain. אמרת פשוט את ה-close pack position. close back, סליחה. close kinematic chain, שרשרת סגורה. בסדר, לין? לא. אה? לא, אפשר שוב? שוב, כן.
רגע, לפני שאני אסביר את זה, לא זוכר עם מי שנייה ניהלתי דיון על זה, זה היה ברור אבל שהרגל פה היא איתי, בפתוח, כן, איתך, כן, זה כן, פה בפתוח ופה בידיים היא בסגור לדוגמה? כן, כן, סבבה, סבבה. בסדר. אוקיי, לין, שימי לב. נחזור רגע להגדרה. שרשרת פתוחה. החלק הדיסטלי של סליחה, שרשרת סגורה. החלק הדיסטלי של השרשרת מקובע, והחלק הפרוקסימלי נע. מה זה החלק הדיסטלי? כפות ידיים, קרסול, בערך, תלוי איפה הקיבוע קורה. בסדר? במקרה שלנו, כפות ידיים, זה דיסטלי. יש? כן, יפה. אז, כפות ידיים, כף יד אחת מקובעת, כף יד שנייה מקובעת. ואז מה קורה? כל המרכז, כל החלק הפרוקסימלי, שהחלק הפרוקסימלי בדרך כלל מתייחס לעמוד השדרה, בסדר? עמוד השדרה שלנו, הוא נע לכיוון הידיים. כלומר, הפרוקסימלי נע לכיוון הדיסטלי, אוקיי? כן. עוד דרך כן, לי? הפרוקסימלי, אבל זה המרפק רגע. או כל לא, הגוף? הפרוקסימלי מבחינתנו זה הלב של הגוף, זה יהיה עמוד השדרה לצורך העניין. המרפק הוא, המרפק הוא, המרפק הוא מפרק. כרגע הוא מפרק שקורה שם גם ציר תנועה, הוא כרגע הוא לא זז. כשאנחנו מדברים על החלק הפרוקסימלי, אנחנו בדרך כלל מתייחסים לליבה של הגוף, שהיא נעה לכיוון החלק הדיסטלי. אם את ב-close back position ומה שסוגר אותך זה כף היד, כנראה שגם המרפק וגם הזרוע והאמה ינועו לכיוון שורש כף היד, כי כבר את בשרשרת סגורה. בסדר? כן. עכשיו, לא תמיד חייבת להתקיים תנועה בשרשרת סגורה. אנחנו עוד דקה אחת ואנחנו נסיים, בסדר? בשבוע הבא נדבר על הקטע הזה של התנועות התוך מפרקיות. בואו שנייה נסתכל רגע, דוגמה אחרונה, פה בפלנק. בפלנק הוא לא זז, בסדר? מסכימים איתי? זה סטטי לחלוטין. אבל הוא סגור. הוא מחובר לרצפה מהידיים, הוא מחובר לרצפה ברגליים. אם הוא היה נכנע לכוח, אם הוא היה מרפא את הגוף שלו, מה שקורה זה שהחלק הזה היה יורד למטה. החלק הפרוקסימלי היה מתקרר. כרגע, מה שנע זה החלק, זה. אם הוא היה נכנע, זה היה מתקרב למטה, אבל הוא לא נכנע, אז זה נדחף למעלה. או במילים אחרות, מה שאני מנסה להגיד, זה שהחלק הפרוקסימלי הוא החלק הדינמי. הוא זה שזז בשרשרת סגורה. אני בלבלתי אתכם, ואמרתי לכם ששרשרת סגורה זה גם מצב שאתם סוגרים מערכת עם הדבר שאתם נוגעים בו, במקרה הזה של לחיצת רגליים, שזה באופן חד משמעי שרשרת סגורה. זה ללא עוררין שרשרת סגורה, ויש על זה ים דיונים, וכל שנה מדברים על זה, אבל אני אומר לכם, אני הייתי צריך להיכנס עמוק בנושא הזה של שרשרת פתוחה וסגורה בגלל איזשהו דיון שהיה. זה שרשרת סגורה, וזה נושא שהוא לפעמים קצת קשה להבין אותו, אבל הוא נופל, האסימון נופל. בסדר. טוב, יפה, אנחנו נסיים פה. אבל לימוס, תודה רבה שנשארתם, שהחזקתם תודה תודה מעמד. רבה. רבה. תודה רבה, אסף. באהבה, אני חוזר ואומר בפעם הרביעית, האמינו בדרך. אוקיי, תאמינו בדרך, תאמינו בדרך. אנחנו נעשה את כל החומר, אנחנו בלג אחורה, לא סתם אנחנו מתחילים את הקבוצה הזאת היום 3 שבועות, כבר שבוע שלישי לתוך הסמסטר, ולא בשבוע הראשון, כי זה חשוב. כן, אנחנו חוסים חזרה על החומר, אני לא מלמד אותו, אני עובר לחומר לאט, אני מקשר את זה לקליניקה, אני פותח את זה לשאלות אליכם, אז זהו, יאללה. אם יש לכם שאלות, אתם רוצים לשאול אותי בפרטי או בקבוצה, אני אענה על הכל. תודה סוגר רבה. את תודה ההקלטה? רבה על היה טוב, הנחיתה. תודה תודה רבה. רבה. היה כיף.